שלום לכולם, שלום לכל מי שהצטרף. אני עוד אתחיל בזמן כמו שאתם יודעים, ולקבל את פניכם. אנחנו, עם זאת נתחיל עוד כמה דקות, ניתן לאנשים להצטרף, למרות שאנשים מצטרפים בהמוניהם. אז למי שפה בינתיים יצא איזה כמה משפטים. בעצם אנחנו מדברים על הגרסה המקומית של הכנס הבינלאומי, של NeurlPS. והיום יש לנו באמת קבוצה של חוקרים ישראלים שהתקבלו לעבודות שלהם התקבלו לשם, אנחנו ניתן להם את הבמה. גם נשים באתר, בלינק, סליחה, בצאת את ה-I עם כל ההרצאות שיהיו היום, תוכלו לראות מה האג'נדה עם הלינקים למאמרים. וכמובן, כל ההרצאות בעצם אחר כך יעלו לערוץ יוטיוב שלנו. נשים לכם לינק גם לערוץ יוטיוב שלנו פה. אני מציע לכם לעשות גם סאבסקרייב, ואז ככה תוכלו לקבל את זה ברגע שזה יוצא. בשלב מאוחר יותר גם אנחנו נעלה את המצגות מהיום, אז תוכלו לראות את זה גם באתר. בעצם באתר, בעמוד שבו נרשמתם וקראתם את האג'נדה, יהיה גם את המצגות של כולם וגם את הוידאו, אז ממליץ גם לעקוב שם. זה בעצם האירוע האחרון שלנו ל-2020, בשנה הבאה גם יהיו לנו הרבה אירועים נוספים ומעניינים. אבל חשוב לי להזכיר שב-23 לחודש יהיה את המקצה השני של האירוע הזה. כמו שאמרתי, יש הרבה דוברים ישראלים שהתקבלו, והיינו צריכים לפצל את זה בעצם משני אירועים. אז ב-23 בדיוק באותה שעה יהיו לנו גם דוברים נוספים שהתקבלו, גם מאמרים ישראלים מאוד מרתקים ומאוד מעניינים. זהו, לבינתיים אנחנו נמתין עוד כמה דקות כדי שאנשים יוכלו להצטרף, ואז נתחיל בזמן. בינתיים אני אשים לכם גם את הלינקים כמו שהבטחתי, נוכל להתחיל. לא יהיה זמן לשאלות, אבל אחרי כל הרצאה תוכלו לשאול את המרצה את השאלות בצ'אט פה, ואז הוא יוכל להשיב לכם כדי שנוכל לשמור על קצב ושנוכל לתת מספיק זמן לכולם. כל הרצאה תהיה בת 12 דקות, בעברית, באנגלית, לבחירת המרצה. וזהו, כמו שאמרתי, כל ההרצאות יוקלטו ויעלו, אז אתם יכולים להקשיב ולשמוע בנחת. וזהו, אנחנו נמתין בינתיים, אני אאשר את האנשים, אם יש עוד שאלות מוזמנים, אבל זה אנחנו מחכים עוד כמה דקות פשוט כאן. נראה שכבר באמת מצטרף את כמות יפה של אנשים. איתי, אתה רוצה שנתחיל? מוכן? כן, אפשר? שנייה, אני אעשה שייר סקרין. מגניב. הבמה שלך. בוא נבדק שרואים, שומעים. סבבה. תודה. טוב, אז אני איתי, אני בטכניון, סטודנט של תמיר חזן לדוקטורט, והעבודה הזאת היא עבודה משותפת עם עידן שוורץ, עם אלכס שווינג מאילינוי ועם תמיר חזן שהוא מהטכניון. ובעצם בעבודה הזאת מה שאנחנו מנסים לעשות זה אנחנו מנסים לעבוד על בעיות שהן מולטימודליות, באופן ספציפי יותר אנחנו מראים תוצאות על VQA. VQA זה טאסק שאנחנו מקבלים בו כאינפוט תמונה, זה פשוט בורח, מקבלים בו תמונה ושאלה ואנחנו רוצים ללמוד איזשהו מודל שיעשה פרדיקציה לשאלה עצמה. ובדאטה סטים כאלה יש הרבה פעמים בייסים, שהם בייסים שמגיעים מכל מיני מקומות, בדרך כלל מהאנוטייטורס, ובעצם באופן ספציפי פה אנחנו יכולים לראות בייס שמגיע מתשובות לסוג שאלה, אני מצטער על הבריחות האלה, כנראה שזה משהו מהפאורפוינט, ואפשר לראות שעל שאלות של האומני, רוב התשובות הן שתיים. ובאופן יחסית טבעי, מה שקורה זה שמודלים לא לוקחים אינפורמציה מהשאלה, והם בעצם לוקחים כמה שיותר אינפורמציה, סליחה, לא לוקחים אינפורמציה מהתמונה, ולוקחים כמה שיותר אינפורמציה מהשאלה. ואז נוצר מצב שבו מודל שלומד את מהאינפוט הזה, הוא בעצם מסתכל רק על השאלה, ואומר, אוקיי, how many? אז זה שתיים. אם יש what sport, אז יש טניס. וזו סיטואציה שאנחנו רוצים שלא תקרה. אני אצא מהפרזנטיישן מאוד כדי שזה לא יברח, ואני אעשה את זה ככה. ואנחנו רוצים להימנע מהמצב הזה.
המצב הזה כמובן גורם לנו בעיות, המודלים שלנו לא מכלילים, ושאלות כמו how many children are in the room, והתשובה תהיה 3, אז המודל לא יצליח לבוא ולתת תשובה טובה, כי התשובה היא לא 2. והפתרון שאנחנו מביאים זה פתרון שאיזשהו טרם של רגולריזציה, שמה שהיא עושה זה בעצם ממקסמת את האינפורמציה בכל מודליטי. ובואו נראה איך הדבר הזה נראה, ורק לצורך האילוסטרציה, אז בעצם אם נסתכל על מצב שלפני שאנחנו עושים את הרגולריזציה שלנו, אז מודל שלמד בלי הרגולריזציה הסתכל מעט מאוד על התמונה, ויקבל את רוב האינפורמציה שלו מהשאלה, וזה מצב שראינו שהוא לא מצב טוב, ונרצה להפוך את זה למעין מצב שהוא בלנסט, או לפעמים גם אפילו שהתמונה תיתן יותר אינפורמציה, תלוי כמובן באינפוט שלנו. וכדי לעשות את הדבר הזה, אז אנחנו פיתחנו כלים, שהכלים האלה יעזרו לנו למדוד כמה אינפורמציה הרשת שלנו מחזיקה, וכמה אינפורמציה יש לנו בשכבות מסוימות, וכדי לעשות את זה, אז אנחנו משתמשים במדד שנקרא functional entropy. Functional entropy זה מדד מדד שעובד מעל איזשהו probability measure, אצלנו עבדנו עם probability measure שזה פשוט גאוסיאן, ומה שהוא מודד זה את התוחלת של הפונקציה, של האוטפוט של הפונקציה כפול לוג האוטפוט, פחות התוחלת של האוטפוט של הפונקציה כפול לוג התוחלת של האוטפוט של הפונקציה, וכל זה, זה יהיה מעל איזשהו probability measure שאנחנו נבחר, אנחנו באופן ספציפי עבדנו עם probability measure שהוא גאוסיאן. ועם הטרם הזה יש קצת בעיה, והבעיה זה הלוג טרם שמסומן פה באדום, זה לוג טרם שקשה לשערך אותו. מה שקורה ברגע שאנחנו מגיעים לכזה מצב, אנחנו צריכים לעשות סמפלינג, וסמפלינג תחת הלוג הזה מביא לנו איזשהו ביטוי שהוא לא יהיה יציר, ונצטרך לדגום הרבה מאוד דוגמאות, וברשתות כבדות זה דבר שהוא יקר, ואנחנו נרצה לשערך את זה בצורה טיפה יותר טובה, ובשביל זה אנחנו משתמשים בחסם שנקרא לוג סובולב. לוג סובולב זה חסם שהוא upper bound לפונקשנל אנטרופי, וכל זה קורה בעזרת הנורם גרדיאנט של הפונקציה with respect לאינפוט ולא למשקולות, זה משהו שחשוב לזכור, ואת זה אנחנו מחלקים בערך של הפונקציה, ובאופן באמת מעניין, אז על חסם הזה הוא ממש האינפורמציה של האוטפוט של הפונקציה. כדי לעשות את המדידה הזאת, אנחנו עובדים מעל פונקציית הקרוס אנטרופי, כשמה שאנחנו משווים זה לא את הגראונד טרוט עם הפרדיקציות של הרשת שלנו, אנחנו בעצם משווים איך המודל זז, איך הפרדיקציות זזות, תחת פרטובציות גאוסיאניות של כל אחד מהמודליטיז. כלומר, אם ניקח את השאלה ונעשה לה איזושהי פרטובציה גאוסיאנית, נראה כמה האוטפוט של המודל זז, ועל זה, מעל הדבר הזה, אנחנו נמדוד את הפונקשנל אנטרופי, או שנשתמש בלוג סובולב כדי לבדוק בעצם כמה אינפורמציה יש לנו באותו זמן. וכל הרגולריזציה הזאת מובילה אותנו בעצם לאיזושהי למידה שיש לנו את הקרוס אנטרופי הרגיל שלנו, שזה הביטוי בצד שמאל, שבעצם אנחנו מנסים לעשות את הלמידה, ויש לנו פה קרוס אנטרופי בין one-hot encoding כזה לבין ההסתברויות שיוצאות לנו מהרשת, ועוד איזשהו טרם של הרגולריזציה שמנסה למקסם את האינפורמציה של הפונקציה הזאת. ובאמת אחרי שמשתמשים בטרם הזה של הרגולריזציה ועושים את הלמידה בצורה הזאת, אז אנחנו מצליחים להגיע לתוצאות מאוד יפות על דאטה סטים שהם מולטי-מודל. הדאטה סט שבאמת התרכזנו בו זה היה הדאטה סט של VQA, הצלחנו להוציא שם state of the art, העלינו ב-2.5% את ה-accuracy, זה די מכובד בטסקים כמו VQA, ועוד משהו מאוד מעניין שראינו, אולי אפילו יותר מגניב מה-State of the Art, ראינו שהרשת מצליחה עם הרגולריזציה שלנו לנצל יותר קיוז שיש בהם יותר אינפורמציה. לדוגמה, אם נסתכל על הקו הירוק
מול הקו הכתום פה, אז בקו הירוק אנחנו רואים את האינפורמציה שיש לנו בתמונה, לפני הרגולריזציה בפלוט הזה, לעומת האינפורמציה שיש לנו בשאלה, וזה כמובן על מודל שנלמד בלי רגולריזציה, וברגע שאנחנו כן משתמשים עם הרגולריזציה שלנו, אז אנחנו רואים שהאינפורמציה על התמונה היא עולה על זאת של השאלה, שבהינתן זה שיש לנו באמת בייס בכל בדאטה, אז זה דבר, סליחה, בקוושן מודליטי, אז זה דבר שהוא מאוד מבורך במקרה הזה. הדאטה שעבדנו עליו, אז כמו שאמרתי, זה VQA-CP, ויש לנו עוד דאטה סטים שאנחנו מראים עליהם את היעילות של הרגולריזציה שלנו במאמר, יש לנו דאטה סט שנקרא Cats and Dogs, Color Demnist ו-Social IQ, ועל כולם אנחנו מצליחים לשפר את התוצאות בצורה די טובה, ממליץ להסתכל במאמר כדי לראות את התוצאות. אז זאת העבודה שלנו, אם יש עוד שאלות או משהו כזה, אז נראה לי שיש עוד שתי דקות, אז אפשר לשאול, או שלהחלטה טורי. כדי לשמור את זה פר לכולם, אז מי שרוצה לשאול שאלות, יהיה מוזמן לשאול את זה בצ'אט. תודה רבה, באמת, היה הרצאה מצוינת. באמת יש שיר פעם של עוד, אז כל מי שרוצה, מוזמן לשאול בצ'אט. אם אנחנו נתחיל שאלה אחת, אנחנו לא נסיים את זה. אז זהו לבינתיים, תודה רבה. ונעבור לדובר הבא, דן? כן, רגע. אוקיי, רואים אותי? שומעים אותי? כן, שומעים, רואים את זה, כן. אחלה, מגניב. אז טוב, קודם כל נדבר על עבודה משותפת עם סבסטיאן בובק ואין טאט לי ממייקרוסופט, ורונן אלדן ש... כמוני הוא גם מוויצמן. שם המאמר הוא די ארוך, גודל רשת וגודל משקולות לממוריזציה ברשתות עם שתי שכבות. אז רק כדי שנהיה באותו קו, בוא אני רק אגדיר הכל בהתחלה. אז רשת עם שתי שכבות, פשוט סכום, כלומר היא פועלת על X, X תמיד יהיה ממימד D, זו עבודה שהיא די תיאורטית. אני מפעיל פונקציה ליניארית כלשהו על X, מפעיל אליה פונקציה שהיא לא ליניארית, במקרה הזה אנחנו פשוט נחשוב על רלו תמיד, בדוגמה הזאת, ואז לוקח סכום ממושקל של כל הדברים האלו. אוקיי, אז זה כאילו נוירון אחד, הרשת פשוט מחברת את כולם ביחד. אז זאת רשת עם שתי שכבות, ומה זה השאלה של ממויזציה? אז אני מקבל מדגם כלשהו, אוקיי, אז קבוצה של נקודות עם די מימדים, די פרמטרים, לצורך העניין כולם ממנורמה אחד, זה פשוט מנורמל, לכל נקודה אני מקבל לייבל מסוים, מספר מסוים שאני רוצה להתאים אליה, כלומר אפשר לחשוב על זה כערך שהפונקציה אמורה לתת לנקודה הזאת, והמטרה שלי למצוא רשת שלכל נקודה במדגם נותנת את הלייבל המתאים. אוקיי, זה מין בעיית רגרסיה כזאת שאני רוצה לפתור, אז או שאני רוצה ממש שוויון, או שאני רוצה בערך שוויון, תלוי בסטינג שאנחנו עובדים בו. אוקיי, אז זאת השאלה, מתי אני יכול בכלל, בהתאם לגודל המדגם, למצוא רשת שתזכור את כל, את כל הלייבלים, או שתעשה אינטרפולציה בעצם למדגם. אולי מילה אחת על למה זה מעניין, או למה התעניינו בזה, אז כלומר, שאלת השאלות בעצם בתיאוריה של רשתות נוירונים או של דיפ לרנינג, היא למה הם כל כך פופולריים, למה זה עובד, נכון? והתמונה שאנחנו לומדים בקורס ראשון במשין לרנינג, זה שכשאני מגדיל את כמות הפרמטרים, וכמות הפרמטרים אני יכול למדוד לפי רוחב הרשת, אז בהתחלה אני רואה שיפור, כלומר, תמיד אני אראה שיפור בביצוע שלי על הטריינינג סט, פשוט יש לי יותר חופש למידה, אבל בהתחלה אני גם אראה שיפור בטסט סט, אבל מה שקורה בשלב מסוים, המספר הפרמטרים יגדל כל כך הרבה, שאני אלמד פשוט את כל המדגם, אני אעשה לו אוברפיטינג, ואז בעצם רואים ירידה בביצועים. אוקיי, זה מה שאנחנו לומדים, כלומר, זה משין לרנינג קלאסי, ומה שאנחנו בעצם רואים ברשתות נוירונים, זה
אחרי הנקודה הזאת שבה בעצם עשיתי overfitting, שבה אני מצליח פשוט לזכור את כל המדגם, כשאני מגדיל את גודל הרשת, פתאום אני רואה שיפור נוסף בביצועים, לזה קוראים double descent, ובדרך כלל אפילו השיפור הזה הוא יותר גדול מהשיפור המקורי. כלומר, בדרך כלל פשוט שווה לי להגדיל את הרשת, כדי לקבל ביצועים יותר טובים. ואז בעצם השאלה שאנחנו התעניינו בה זה, מה קורה בנקודה הזאת, או בעצם איפה בכלל הנקודה הזאת נמצאת? כי אחד ההסברים לתופעה הזאת של double descent, זה שכשאנחנו מסתכלים על הרשת, זה לא מספר הפרמטרים שקובע, כלומר זה לא רוחב הרשת שקובע את ה-overfitting, אלא זה הגודל של המשקולות. אוקיי, זה, יש לזה כבר הרבה מחקר ב-20 ומשהו שנה האחרונות, אפילו 30 שנה, שהתוצאה היא שרשתות שזה לא משנה מה הרוחב שלהם, כל עוד המשקל, הגודל של המשקולות עצמם הוא קטן, נוטות להכליל טוב מעבר לטריינינג סט. ואחת מהתוצאות שאנחנו מבינים אותן קצת יותר טוב היום, זה כשמפעילים gradient descent על רשתות, וכשהרוחב של הרשת מאוד מאוד גדול, מה שנקרא over-parameterized, אז gradient descent נוטה למצוא פתרון שהמשקולות בו הם נורא קטנים. ואז בעצם השאלה שנשאלת, מה זה בכלל אומר להיות over-parameterized? אוקיי? מתי זה יש לי יותר מדי נוירונים ממה שאני בכלל צריך כדי... כדי לזכור בהחלט את המדגם. אוקיי, אז רק כדי להגיד כמה עובדות ברורות, אם יש לי רשת עם K נוירונים, והמימד של הקלט הוא D, אז לכל נוירון יש משהו כמו D פרמטרים שאני יכול לכוון, זאת אומרת שסך כל הפרמטרים זה K כפול D. מצד שני, אני רוצה ללמוד מדגם בגודל N, לזכור מדגם בגודל N. מה שזה אומר, פשוט מלידי ספירת פרמטרים, שמספר הנוירונים, כדי שאני אוכל ללמוד מדגם כללי, חייב להיות גדול מ-N, גודל המדגם, חלקי D, ש-D זה המימד של הקלט. ואז השאלה, אוקיי, כמה יותר גדול, כלומר זה חסם תחתון תיאורטי לגמרי, כמה יותר גדול בפועל, הרוחב של הרשת צריך להיות, כדי שבכלל יהיה אפשר ללמוד את זה. וזו שאלה שמוגדרת היטב, כי כשפחות שאני לוקח את גודל הרשת לאינסוף, אז אנחנו יודעים שיש אוניברסליות ואפשר לזכור הכל. אז היו הרבה עבודות על זה בשנים האחרונות, אני לא אעבור עליהן, תחת הנחות שונות, נתנו הבטחות שונות, רק הנחה אחת שחוזרת הרבה, שהיא חשובה והיא גם תופיע, היא שהנקודות במדגם הן יחסית לא בקורלציה אחת עם השנייה. כלומר, אם אני לוקח מכפלה פנימית של שתי נקודות, הן לא מאוד קרובות לאחד, הן רחוקות מאחד, כלומר, יש לי מרג'ין מסוים בין כל הנקודות במדגם. אז הייתה הרבה התקדמות על זה בשנים האחרונות, הרבה עניין, ומה שאנחנו הראינו שתמיד תמיד מספיק לקחת גודל רשת שהוא ברוחב N חלקי D עד כדי קבוע מסוים, והקבוע הזה הוא בעצם 4. אוקיי? ובעצם אנחנו מראים, למה זה קרה? אנחנו מראים שלושה בניות שעושות את זה. בנייה הראשונה היא קומבינטורית לגמרי, אז היא באמת מראה שאם יש לי רשת ברוחב 4 N חלקי D, אני תמיד יכול לזכור את כל המדגם שלי, אבל זאת בנייה קצת מוגזמת כזאת, היא עושה overfitting מאוד מאוד חזק לדאטה, אז השאלה אם היה אפשר לעשות משהו שהוא קצת פחות רגיש לדאטה, והראינו בנייה שמבוססת על הרעיון של NTK, Neural Tangent Kernel, שמראה שכל עוד יש לי מרג'ין כזה בין כל הנקודות, אז כן. אני יכול לעשות משהו שהוא קצת יותר חלק, ההבטחות הן טיפה פחות טובות, אבל הגודל של המשקולות יהיה גבוה. ואז שאלנו, אוקיי, אולי אפשר גם לבקש שהגודל של המשקולות יהיה קטן, וזה בעצם התרומה העיקרית שלנו, זה בנייה חדשה של רשת שקראנו לה הרמונית, אני אגיד אליה מילה עוד מעט, שמראה שתמיד אפשר לזכור את כל המדגם, עם כמות... נוירונים כמו שצריך, כלומר עד כדי שגיאה מסוימת, וגם שהגודל של המשקולות תהיה אופטימלי, כלומר הקטן ביותר שאפשר, כדי באמת לזכור את המדגם. בזמן שנשאר אני אגיד כמה מילים על הבניות האלו, אז ברשת הקומבינטורית באמת אין מה להגיד יותר מדי, זה פשוט לעשות overfitting לנקודות, פשוט הראינו בנייה מסוימת שאפשר לעשות עם רלו, שנותנת את הלייבל הנכון לכל נקודה, אבל לכל משהו שלא נמצא במדגם, פשוט הרשת תיתן אפס. כלומר, אז אי אפשר באמת לצפות שהיא תלמד משהו.
אז אין יותר מה להגיד על זה, חוץ מזה שבאמת יכולה לזכור כל מדגם. הבנייה היותר משמעותית שלנו, שמשתמשת ברעיון של ה-Neural Tangent Kernel, אז אולי אני אגיד קודם כל איך בנינו את הרשת, אז מה שעשינו ברשת, עשינו בנייה איטרטיבית, אנחנו קוראים לה בוסטינג, בהשראה מבוסטינג קלאסי, שבו אנחנו מוסיפים נוירון אחד כל פעם, נוירון אחד בנפרד לרשת כל פעם, ובכל שלב אנחנו עושים gradient descent על נוירון אחד, כאשר את כל הנוירונים האחרים אנחנו משאירים קפואים. כלומר, בעצם זה אומר שזה gradient descent לעניים כזה, כי במקום שאנחנו נעשה gradient descent על כל הרשת ביחד, כל נוירון מקבל צעד אחד של gradient descent, ויש לו רק הזדמנות אחת להשתפר. ובעצם כשעושים אנליזה לגרדיאנט דסנט עם המשקולות ההתחלתיים, מה שמקבלים שמה ששולט בשיפור זה הפונקציה הזאת שנקראת הנוירל טנג'נט קרנל. אוקיי, אז על ידי זה שעושים אנליזה לפונקציות של הנוירל טנג'נט קרנל, אפשר לשלוט בשיפור שאנחנו מקבלים פר נוירון בודד, ואז אם אנחנו עושים את האנליזה לאורך כל הבנייה של נוירון אחרי נוירון, אפשר לראות כמה שיפור אנחנו מקבלים ברשת לאורך זמן, ואז אנחנו, כלומר, יוצא שבדיוק מספיק לקחת N חלקי D נוירונים. אוקיי, אז פה אנחנו לוקחים את המשקולות ההתחלתיים להיות גאוסיאנים, והנוירל טנג'נט קרנל מוגדר ביחס לזה. אבל מה שיוצא כשאנחנו עושים צעד אחד של גרדיאנט דסנט, יוצא שהגרדיאנט, הצעד עצמו, ה-learning rate, יוצא טיפה גדול, מה שגורם למשקולות להיות יחסית גדולים, הרבה יותר גדולים ממה שהיינו מצפים, ושוב, אז אולי זה לא רשת שתלמד כל כך טוב. אז השאלה היא איך אפשר לקחת את אותו רעיון ולדאוג שהצד היחיד הזה של gradient descent שאנחנו עושים פר נוירון, לא יגדיל את המשקולות. והרעיון כלומר, זה יותר הבחנה ששמנו לב, אם ניקח פה את המשקולות ההתחלתיים, לא להיות גאוסיאנים, אלא להיות גאוסיאן מרוכב, כלומר אנחנו מרשים למשקולות להיות מרוכבים, אז פתאום הכל משתפר. אוקיי, פתאום אנחנו יכולים לקבל משקולות שהן הרבה יותר קטנים, כי כאילו יש לנו יותר מרחב לחקור, כי אנחנו נמצאים במישור המרוכב במקום בישר הממשי. עכשיו יש בעיה, כי בנוירל טנג'נט קרנל יש את הטרם הזה, שזה הנגזרת של רלו. אז על הישר יש לזה משמעות, אם זה רלו, רלו נראה ככה, הנגזרת שלו זה פשוט פונקציה שהיא 0 בהתחלה ו-1 אחרי זה. כשעוברים למישור מרוכב ורוצים לקחת נגזרות, אין לזה כבר כל כך משמעות. כלומר, זה לא משהו שאפשר לעבוד איתו, אנחנו רוצים נגזרות מרוכבות. אז הפתרון שחשבנו עליו זה היה להחליף את רלו בפולינומים, אוקיי? ספציפית בפולינום הרמית, שזה סוג מסוים של פולינומים שמאוד עובדים טוב עם התפלגולות גאוסיאניות, ואז השילוב של השינוי הזה של האקטיבציה עם המשקולות המרוכבים, פתר את הבעיה הזו. כלומר, זה נתן לנו רשת שמשתמשת ב-N חלקי D נוירונים, וגודל המשקולות שלה יוצא אופטימלי, שבמקרה הזה זה בדיוק שורש N, כש-N זה גודל המדגם. אז רק מילה אחרונה, כאילו, מה קרה פה? אבל התחלנו עם רשת שאנחנו עובדים עם רלו, ועברנו את האקטיביישן לפולינומים, עכשיו רשת שהאקטיביישן שלה בנוי מפולינומים, זה לא רעיון כל כך טוב, כי הדבר היחידי שיכולה ללמוד זה פולינומים. אז זה לא נורא, כי לרלו יש תכונה די נחמדה, שהוא יכול לעשות אפרוקסימציה מדויקת לכל פונקציה. אוקיי, כלומר, אני יכול לקחת התפלגות רנדומלית כלשהי על המשקולות, ככה שבתוחלת רלו יתנהג כמו כל פונקציה שאני רוצה. אז אני יכול לקחת את הפולינום הרמית, להעריך אותם על ידי רלו, ואז על ידי דגימה פשוט לבנות רשת שהיא עם רלו, ויש לה את כל התכונות הטובות האלו. אוקיי, זה נראה לי שאני בדיוק בזמן, אז תודה רבה. תודה רבה, היה ממש מעניין, לא טריוויאלי, מאוד מעניין. יש לך שתי שאלות בצ'אט, אתה מוזמן לענות עליהן בצ'אט,
אנחנו נמשיך לדובר הבא, ויש לך שתי דבר, אחד של יובל ואחד של עידו, שאלות, שאלות מעניינות בפני עצמן, וזהו, ונעבור לדובר הבא. תודה רבה, דן. יש? אוקיי, שומעים, רואים? שומעים, רואים מצוין, אפשר. מעולה. אז שלום לכולם, לי קוראים שיר גור, זה עבודה משותפת עם סגי בנעים, שנינו דוקטורנטים של פרופסור ליאור וולף, אוניברסיטת תל אביב. נדבר על Hierarchical Patch VAE-GAN, Generating Diverse Video from a Single Sample. הכי טוב להסתכל בעיניים ולהבין מה עושים, אז מה שאנחנו בעצם לומדים ומה שהרשת לומדת זה לג'נרט סרטונים חדשים, בהינתן סרטון בודד. לומדת רק על סרטון אחד, ו-During Inference אנחנו מג'נרטים סרטונים חדשים. מה שאפשר לראות פה ספציפית זה סרטונים באורך 13 פרימים, הרשת למדה על כל אחד מהסרטונים מצד שמאל. אפשר לראות שכל סרטון שאנחנו מג'נרטים, יש פה חמישה כאלה לכל סרטון, גם האיכות שלו היא די טובה וקרובה למקור, גם יש שונות די טובה בסרטונים, זאת אומרת כמות הבלונים היא שונה בבלונים פרוחים, הצנחנים במקומות שונים, באיזשהו סטרקצ'ר שונה, וזאת בעצם המטרה, וזאת האפליקציה של שהרשת מממשת. אז קצת רקע, סינגן וקונסינגן זה שתי עבודות שעובדות גם אימון על סאמפל אחד של תמונה, בדומיין של תמונות, ובעצם האינטואיציה הראשונה זה פשוט לקחת את העבודות האלה ולשנות את כל השכבות של דו-ממד לתלת-ממד, ולקוות שזה יעבוד באותה מידה כמו שזה עבד באימג' דומיין. מה שראינו, שני דברים, א', שהאיכות נפגעת, וב', שיש איזשהו מוד קלאפס די רציני, אפשר לראות את זה בקונסינגן, להבדיל מה שאני הולך להציג בהמשך, שאפשר לקבל גם איכות טובה וגם דייברסיטי גבוה. אז אלו הבייסלינים באמת שהשווינו אליהם, ואני אצלול לתוך השיטה עצמה שהיא הדבר המרכזי, ואחרי זה קצת לאפליקציות. אז מה זה בעצם Patch VAE שהגדרנו אותו? אז בהינתן אינפוט שהוא סאמפל בודד ולא Batch, הוא נכנס לאנקודר שהוא Fully Convolutional, שומר על המימד והזמן, על TH ו-W, והאוטפוט שלו זה בעצם האמבדינג, זה Z, כמו שאמרתי, יש לו בגודל TH ו-W, עם איזשהו latent dimension C, ובעצם אפשר לחשוב על זה שכל סל באמבדינג הזה, הוא יש לו receptive field על patch באינפוט, שהפעם patch זה גם במרחב הזמן, ואפשר לאמן את ה-VAE כך שיש לנו T כפול H כפול W samples של וקטורים כמו VAE הרגיל, ובעצם ככה אנחנו מייצרים הרבה samples. את Z הוא מועבר בהמשך לגנרטור או לדיקודר או הפורמולציה של VAE שחוזר חזרה לסרטון ולומדים את ה-reconstruction, ובעצם בפורמולציה של VAE יש לנו פה את ה-reconstruction loss ואת ה-K-Elos והסאמפ שונים נוצרים מהפאצ'ים השונים שדיברתי עליהם. זה לפאצ' VAE. בצורה ההיררכית, אז כמו במאמרים שאנחנו מבוססים עליהם, אנחנו רוצים בעצם ללמוד מרזולוציות נמוכות של סרטונים, וכל שלב להעלות את הרזולוציה גם בזמן וגם בגודל של הסרטון, כאשר X0 זה הרזולוציה הכי נמוכה ובר זה הסרטון המג'ורט. ואנחנו נעשה אפסמפלינג עד אין שכבות כאלה, עד לגודל הסרטון המקורי. אז מבחינת מרחב לעשות אינטרפולציה של תמונה זה די ברור, אני אגיד מילה על מה עשינו באינטרפולציה של הפריימים, אז בעצם בחרנו באיזה דגימה אנחנו רוצים שהרשת תלמד, לצורך העניין אנחנו רוצים לדגום כל פריים, 2 ו-3 ו-4 פריימים, ככה שבסרטון הכי קטן, ה-FPS הוא הכי נמוך, והוא בעצם דוגם כל 4 פרימים, וזה מאלץ אותנו ללמוד ספציפית כאן על 13 פרימים, ככה שברזולוציה, בין כל הרזולוציות, הפרים הראשון והאחרון, יהיו קורלטיביים לאותו טיימסטמפ. וזה בעצם נובע ממה שאני מציג כאן. אז איך זה נראה הצורה ההיררכית? אז X0, אמרתי, הדאון סמפל הכי קטן, שזה לבל 0, זה מה שדיברנו, ובעצם עכשיו אנחנו מוסיפים גנרטור לכל לבל,
ככה שהוא לומד לעשות אפסמפלינג ואיזשהו residual learning, והוא מנסה לשחזר את הסרטון המקורי ברזולוציה יותר גבוהה, ואנחנו מקפיאים את הגנרטורים שנלמדו לפני. בפורמולציה של ה-VAE ספציפית, אנחנו ממשיכים לאמן את E עם ה-K-ELOS, פשוט ה-reconstruction עובר להיות על הסרטונים היותר גדולים, ברזולוציה יותר גדולה. אנחנו עושים את זה למשך N שלבים של VAE, כאשר כל הזמן אנחנו ממשיכים לאמן את האנקודר, וממשיכים לאמן את הגנרטור הספציפי של השכבה, ולהקפיא את כל השאר. אז כרגע יש לנו VAE של M שכבות. אחרי M שכבות, אנחנו עוברים לפורמולציה של Patch GAN. אז מבחינת הגנרטור שאנחנו מוסיפים בכל שלב, הוא בדיוק אותו גנרטור, שהוא עושה upsampling ולומד איזשהו residual error הזה של, של התמונה, ועושים reconstruction loss. בנוסף, בגלל שזה פורמולציה של Patch GAN, אנחנו מוסיפים רעש אחרי ה-upsampling, ובעצם מכניסים את ה-output ל-patch discriminator, שזה בעצם מהווה לנו את ה-patch gun, וזה הלמידה של הגן. ובעצם כל שכבה נוספת שאנחנו מוסיפים, אנחנו מקפיאים את השכבות האחרונות שלמדנו, לומדים רק את השכבה האחרונה, ובעצם יש לנו גם פה שליטה לג'נרוטים שונים, על ידי ה-Z שאנחנו מזריקים לגנרטור. בעצם הראיתי פה איזושהי פורמולציה היררכית שמתחילה כל הזמן מ-VAE ועוברת לגן באיזשהו שלב M. ויזואלית זה נראה הכי מובן, אז נניח אנחנו לוקחים את הסרטון של הבלונים האלה, 13 פרימים, זה הסרטון אימון. נניח וניקח VAE 1, לאחריו יש 8 לבלים של גן. אפשר לראות שהסרטון עצמו, הג'נרוטים עצמם הם די קלאפס לתמונה של האימון, to some extent, כי מי שממש רוצה להתקטנן, רואים פה באמצע שכן יש קצת שוני, אבל זה באמת דומה לסרטון של האימון. מצד שני, אם אנחנו לוקחים הרבה לבלים של VAE ורק לבל אחד של גן, רואים שכבר הקוואליטי ואיך שזה נראה ביחס לסרטון המקורי, בלונים לא נראים באמת כמו בלונים, השמיים, הרקע, האיכות פחות טובה. יש איזשהו sweet point כזה של ספציפית לסרטון הזה, למשל שלושה לבלים של VAE ושישה לבלים של גן, שהם נותנים לנו איזושהי פשרה בין איכות לבין שונות של הג'נרוטים. וכמובן את כל זה אפשר לשלוט. בדומיין של התמונות, עכשיו הראיתי לכם דומיין של סרטונים, בדומיין של תמונות גם ניסינו לראות מה זה נותן כשלוקחים את אותה רשת ופשוט מחליפים הכל לדו-ממד, אז הבחנה מאוד נחמדה זה להתאמן על תמונה, ואחרי זה לג'נרט תמונות חדשות, אבל באותו אספקט ריישו וסייז של התמונה המקורית. בעצם מה שקורה זה שאם לוקחים את הבייסליינים, הם מוציאים תמונות שהן מאוד דומות. שוב, אם עושים זום אין, אז אפשר לראות שהעלים טיפה שונים, הדברים הדקים, הדקויות הן טיפה שונות, אבל בגלל שאצלנו אפשר כן לשלוט בדייברסיטי של האוטפוט, ממש אפשר לייצר שני עצים שונים, להזיז את העצים שמאלה, ימינה, אני חושב שזו התמונה הכי טובה פה, של העצים. ושוב, זה ניתן לשליטה גם באימון, וזה עובד גם באפליקציות השונות שהראו לתמונות. ספציפית, שוב, הדוגמה של העץ, לדעתי ממחישה את זה הכי יפה, אז אם באדיטינג הוסיפו איזושהי קובייה מצד שמאל לעץ, שהיא נראית ככה לא אמיתית, אז הבייסליינים באמת שומרים על המבנה הקובייתי הזה, אבל זה נראה הרבה יותר ריאליסטי, כאשר אצלנו הוא קצת שבר את המבנה הזה, וחזר למבנה הקצת יותר דומה של העץ, שהוא עגול ונראה אמיתי. יפה. לשים את זה על מספרים, אז בסוף אמרתי, אפשר לשלוט, אנחנו מנסים להציג שיטה שנותנת שליטה גם בקווליטי וגם בדייברסיטי, אבל איפשהו צריכים למצוא את הסוויט פוינט בין השניים. אז הבייסליינים הם קבועים, כי אין לבלים שונים בין אחד לשני, אבל אפשר לראות שככל שאנחנו עולים בכמות לבלס של ה-VAE, האיכות נפגעת, ספציפית הגרף הזה הוא מודד איזשהו סינגל וידאו FID, אז ככל שזה עולה זה פחות טוב. מצד שני, ככל שאנחנו עולים בכמות ה-VAEs, אז הדייברסיטי עולה. אנחנו מצליחים לג'נרט דברים שהם נראים יותר שונה מהאינפוט. אז הסוויט פוינט הוא נמצא איפשהו בין שני לבלים לשישה לבלים, ועוד איזשהו לקח שאפשר אולי טיפה ללמוד מזה, שבאמת שהפאץ' גן הוא נותן לנו איזשהו רפיינמנט יותר טוב לאוטפוט. זאת
אומרת שהבלינק קוולטי הרבה יותר גבוה כשאנחנו משתמשים בפאץ' גן, אבל VAE נותן לנו דייברסיטי יותר גבוה. בגלל זה השיטה הזאת משולבת שניהם ונשלטת, וזה ניתן לשליטה. זהו, לסיכום, אז הצגתי מה זה הפאץ' VAE, הצגתי איך אפשר לשלוט בעצם גם על הדייברסיטי, גם על הקוולטי של שניהם. זה עובד גם לא רע על תמונות, ואתם מוזמנים להיכנס לגיטאב, להסתכל על המאמר ולעשות את זה בעצמכם. זה. תודה רבה, ממש מגניב ומעניין. זה לי כמה רעיונות יצירתיים. מעולה, אז אנחנו נעבור עכשיו לדוברת, מיכל, שהיא לא איתנו כי היא משנה ארצות הברית, אבל היא שולחה לנו סרטון מבעוד מועד, אז אני אנגן אותו, אני אשתף את המסך, תגידו לי אם אתם רואים, רואים את המסך שלי רגע, רואים? שמישהו ייתן איזה פינג? רואים. אני כבר אומר שיש קצת חוסר סנכרון בין השפתיים שלה לבין מה שנאמר, אז מגבלות הטכנולוגיה, אבל עדיין אפשר לשמוע וזה תואם את השקפים. אני שמחה לדבר היום. רגע, שנייה, אני רוצה לכבות את המצלמה שלי כדי שלא תראו אותי בטעות בהקלטה. על מאמר גולד זה combinatorial characterization of bounded memory learning, זו עבודה משותפת עם אלון גודן ושחר לבט. אז הנושא שאני רוצה זה למידה עם זיכרון חסום. בואו נתחיל לדבר בכלל על למה כדאי לנו לחקור את הנושא של למידה עם זיכרון חסום. אז במודל משין לרנינג, דוגמאות מגיעות כל הזמן. הרבה הרבה דוגמאות. אז רק כדי לתת המחשב של העניין, כל שנייה יש יותר מ-1,000 new Instagram followers, more than 9,000 new tweets, and more than 86,000 new Google searches. וזה קורה ממש כל שנייה. אז אנחנו רוצים שהאלגוריתם הלמידה שלנו ישמור את כל הדאטה שהוא מקבל, אנחנו רוצים שהוא יעשה משהו יעיל יותר. אז בואו נראה לנו על כוונה ב-bounded memory. אז הנה האלגוריתם הלמידה שלנו, שמה שהוא מקבל זה טרנד דאטה, ומה שהוא מוציא זה איזשהו מודל. אם אנחנו נעשה קצת זום אין בתוך תהליך הלמידה, אז נראה שלאלגוריתם הלמידה הזה יש את הזיכרון שלו, ומה שקורה בכל שלב זה שהוא מקבל איזושהי דוגמה מתויגת, והוא מחליט מה לעשות אותה. והיא לשמור אותה בזיכרון, אחרי זה מקבל עוד דוגמה מתויגת והוא מחליט מה לעשות איתה. אבל עכשיו, כשהוא מקבל דוגמה מתויגת חדשה, יכול להיות שכבר אין לו מקום בזיכרון. אז זה בעצם מה שקורה ב-bounded memory, המודל שלנו מקבל דוגמאות אחת אחת השנייה, ופשוט לא יכול לשמור את כל הדוגמאות בזיכרון. אוקיי, אז אחד הדברים שחשובים להבין כשמדברים על bounded memory, learning זה שיש פה בעצם איזשהו trade-off בין כמות הזיכרון שהאלגוריתם הלמידה משתמש בו וכמות הדוגמאות שהוא משתמש בו. אז הבעיה שאנחנו מסתכלים עליה זה שאנחנו רוצים ללמוד מחלקה H שהיא תחת domain X. אז למשל, הדוגמה שהייתה לנו מקודם, X היה הדומיין של כל התמונות האפשריות. עכשיו אנחנו שומרים על בטבלה שאנחנו רואים נגד לנו, אנחנו ציר ה-X שלנו. יהיה ה-memory bits, ציר ה-y זה יהיה כל ה-examples, וכל נקודה בסוף תהיה איזשהו אלגוריתם ללמידת המחלקה ה-age הזאת. אוקיי, אז בואו נתחיל מכמה דוגמאות פשוטות של אלגוריתמים. אז דוגמה פשוטה אחת, אם יש לנו עניין אותנו, זה בעצם אלגוריתם עם זיכרון כמה שיותר קטן. זה אלגוריתם שבסוף כל עובר על כל היפותזה והיפותזה, ובודק האם היא קרובה להיות נכונה. מספר הביטים שהוא משתמש בו הוא המינימלי שאפשר רק לשמור את האינדקס של ההיפותזה הנוכחית ומספר ביטים לשמור את הדוגמה שאנחנו מסתכלים עליה. אז מספר הביטים זה בסך הכל log h ועוד log x הוא מאוד מצומצם. לעומת זאת, מספר הסמפלס שאנחנו משתמשים הוא עצום. אנחנו בעצם לוקחים דוגמאות חדשות לכל היפותזה, אז יש לנו יותר מ-h דוגמאות.
אז זה סוג אלגוריתם אחד שאנחנו יכולים לעשות, שהוא מאוד יעיל מבחינת זיכרון, לא יעיל מבחינת ההיזכרות. אנחנו לא נוכל לעשות משהו שהוא משמעותית יותר טוב מלוג H ולוג X, כי אנחנו צריכים להיות מסוגלים לשמור את האינדקס של ההיפותזות. אוקיי, אז זה משהו שאנחנו לא יכולים לעשות, מסומן באדום. ומצד שני, יש לנו את כל מה שאנחנו כן יכולים לעשות שמסומן בירוק, וזה אם אנחנו מרשים יותר memory bits, אז אין בעיה. בואו עכשיו נעבור לאלגוריתם אחר שאנחנו יכולים לעשות, אלגוריתם ששומר את הכל בזיכרון. אז מה שהאלגוריתם הזה עושה, הוא פשוט מקבל log h דוגמאות, אנחנו יודעים שלוג h דוגמאות בשביל מספיק בשביל מאוד מחלקה h, והוא שומר את כל הקורדינטות האלה, כל הדוגמאות האלה בזיכרון, ומנסה למצוא את ההיפותזה הכי טובה. אז האלגוריתם הזה כמה ביטים הוא צריך, אז לכל אחד מהלוג h examples, כדי לשמור דוגמה אחת, צריכים לוג x ביטס, אז ביחד מספר הביטים שהוא משתמש זה לוג h כפול לוג x. אפשר לממש את זה טיפה אחרת ולהחזיק את זה אוסף מערת ביטים באורך h שמסמן לכל היפותזה אם היא תיתכן להיות ההיפותזה הנכונה או לא, ואז זה ידרוש h ביטים. אוקיי, אז זה האלגוריתם שלנו. אנחנו יודעים שבעצם אי אפשר באמת לעשות משהו באופן כללי יותר מלוג h, זה המשפט הפונדמנטלי, שמרשתי אפשר לעשות יותר טוב מהפיסי דימנשן של מחלקה כללית ובערך לוג h. ואם רוצים יותר אקזמפלס, אז אין בעיות, אפשר לעשות את זה. עכשיו השאלה זה מה קורה פה במלבן הלבן. אז הרבה עבודות לאחרונה בעצם הוכיחו חסמים תחתונים, הראו של כל מיני מחלקות, אז אי אפשר פשוט לעשות משהו שהוא מעבר לשני האלגוריתמים המאוד טיפשיים שאנחנו הצגנו מקודם. אבל משהו כאן מעניין, זה לא רק להסתכל על החסמים התחתונים, מה שאנחנו רוצים, זה להיות מסוגלים להסתכל על מחלקה מסוימת, ועבור אותה מחלקה לדעת אין אפשר ללמוד אותה עם זיכרון חסום או לא. כשאני אומרת ללמוד אותה עם זיכרון חסום, אני אומרת שאפשר ללמוד אותה בצורה כזאת לא טריוויאלית, שיש פה אלגוריתם שנמצא פה באזור הלבן. הגדרה יותר מדויקת, אתם יכולים להסתכל בעולם. אז זה מה שהיינו רוצים להבין. עכשיו, הקונספט הזה של לקחת מחלקה ולהבין האם אפשר ללמוד אותה עם זיכרון חסום או לא, בעזרת איזשהו אפיון קומבינטורי, זה משהו שהוא מאוד נפוץ ב-learning theory. אז הנה כמה דוגמאות. אנחנו יודעים שלמידת פאק סטנדרטית, יש לנו את הקומבינטוריה והקרקטריזיישן של VC Dimension. שאנחנו יודעים שאם ה-VC Dimension סופי אפשר ללמוד, אם ה-VC Dimension אינסופי אפשר. גם יש setting אחר של statistical quality שאנחנו יודעים שבמען לשם SQ Dimension ממש מגדיל ומאפיין במדויק מתי אפשר ללמוד בצורה חלשה. ואנחנו יודעים שגם שלאפיין online learning, אז יש את ה-little stone dimension. השאלה שבעצם אנחנו שואלים, אבל מה עם bounded memory? האם יש איזשהו characterization שבעצם מאפיין למידה עם זיכרון חסום? אז זו השאלה שאנחנו רוצים לעבוד עליה. ובעצם מה שאנחנו רוצים להבין זה לא רק ה-lower bounds, שזה מה שהיה ידוע מכך, אנחנו רוצים lower bounds ו-upper bounds שהם יהיו ממש matching. אז זה בעצם המוטיבציה שהייתה לנו בעבודה הזאת. לפני שאני אכנס ממש לתוצאות שלנו, אני רק רוצה טיפה להרחיב על הקונספט של statistical coherence, כי זה יהיה משהו שיחזור על עצמו. אז מה זה statistical coherence? הסטינג הזה הוא להחליף את הגישה לדאטה שנעשה במודל הרגיל בעזרת labeled examples, להיות מסוגלים לשאול סטטיסטיקות על הדאטה. אז כדי לתת בעצם דוגמה למה אני מתכוונת, אז נניח שאנחנו, הבעיית למידה שלנו, שאנחנו רוצים לחזות מי הוא עיתונאי. אז אנחנו יכולים לשאול שאילתות בסגנון מה הפרקשן של נשים שהן עיתונאיות. אז זו דוגמה לשאילתות שאפשר לשאול, אנחנו כבר לא שואלים על בן אדם בודד, על אקזמפל בודד, אנחנו בעצם יודעים סטטיסטיקות כלליות. עכשיו, יש מדד שנקרא SQ Dimension, שבעצם מאפיין בדיוק מתי אפשר ללמוד בצורה חלשה
במודל הזה של סטטיסטיקל פועס. אני לא אכנס למזורן, אבל יש איזשהו מדע קומפלקסיטי. אוקיי, עכשיו אני יכולה להתחיל ולדבר על התוצאות שלנו. אז מה שאנחנו עשינו במאמר, זה אנחנו מדברנו מז'ר חדש ללמידה של מחלקה H תחת התפלגות Q. מה שאנחנו בעצם הגדרנו, המדד החדש שלנו, זה האם לכל התפלגות קרובה, SQ dimension הוא נמוך. זה המדד החדש. עכשיו, הסיבה של המדד החדש הזה מעניין, זה בגלל שאנחנו הצלחנו להוכיח שהמדד החדש ממש מופיין למידה ב-Play Accuracy Rage. אז יותר ספציפי, מה שאנחנו ראינו זה שאם ה-Hypothesis Class והדומיין או פולינומיאלי רלטד, אז כן, שהוא אפסילון קטן. כך שהמחלקה היא למידה עם זיכרון חסום תחת ההתפלגות Q, אם האקיוסי מאוד מאוד גבוה של אחת פחות אפסילון, אם ורק אם לכל ההתפלגויות הקרובות ל-Q, ה-SQ dimension שלהם הוא לכל היותר פולינומי אחד חלקי אפסילון. אז מה שאנחנו רואים של ה-High Accuracy Rating, אנחנו הצלחנו למצוא קרקטריזיישן של למידה עם זיכרון חסום. אנחנו מביאים בתוצאה שלנו, זה שאנחנו הצלחנו להראות שקילות בין SQ learning עם high accuracy ל-bounded memory עם high accuracy. כי הראינו ששניהם מופיינים על ידי אותו new measure שהגדר. אז זה מאוד מפתיע שיש שני סטנטינגים, אחד של bounded memory, השני של SQ learning, ובעצם הצלחנו להראות שב-high accuracy regime שניהם שקולים. אז זה התוצאות שלנו. אז רק לסכם, מה שאנחנו ראינו במאמר זה אפיון של bounded memory ב-high accuracy regime, זה התוצאה הראשונה. התוצאה השנייה זה בעצם להגדיר את המדד הזה, מדד חדש של SQ dimension להתפלגויות קרובות. ודבר שלישי, אנחנו הצלחנו להוכיח שקילות בין למידה עם זיכרון חסום ולמידה עם סטטיסטיקל קווירי ב-high accuracy regime. אז זה התוצאות שראינו, ותודה רבה לכם שחשבתם. תודה רבה. גם מרחוק. מעולה. אז נעבור לדובר הבא. מי זה? מורד, מוכן? מורד, כן? רגע, לא שומעים אותך? עכשיו שומעים? כן, שומעים מצוין. שתף את המסך ונתחיל. סבבה. אז כולם רואים? כן, רואים, רואים מעולה. סבבה, אז בואו נתחיל. שמי מורד תוקן, ואני סטודנט לדוקטורט במדעי מחשב, תחת הנחיית דוקטור דן פלדמן, במדעת הרובוטיקה וביג דאטה באוניברסיטת חיפה. וכיום אני הולך להציג כל סט ספרוני קונבקס פונקשנס, אשר אינו בשותוף פעולה יחד עם אלה מלוב וכמובן המנחה שלי. אז כיום רוב הבעיות במשין לרנינג מסתמכות על פתרון של בעיית אופטימיזציה מורכבת מסט של נקודות P, loss function F, וכמובן מרחב פתרונות אשר הוא פה RD. והמטרה היא בעצם למצוא X כוכבית ממרחב הפתרונות אשר ממזער את סכום הלוסים. בגלל שהיום יש כל כך הרבה דאטה, הבעיה הזאת הופכת ליותר ויותר מאתגרת מבחינת זמן חישוביות וכמובן זיכרון. ועל מנת לטפל בבעיה הזו, אנחנו בעצם נשתמש בשיטות לצמצום מידע, בפרט אנחנו נשתמש בקורסט. אז מה זה קורסט? קורסט זה בעצם תת קבוצה ממושקלת של P, כך שהערך של הפעלת כל פתרון על הקורסט ייתן ערך מקורב לערך אשר משיג הפתרון הזה כאשר מפעילים אותו על פני כל הדאטה. בצד קורסטים אנחנו בעצם יכולים להאיץ אלגוריתמים קיימים וכמו כן לחשוף אותם לסביבות עבודה שונות כמו סטרימינג ודיסטריביוטד. אז איך בעצם מוצאים קורסט? אנחנו נשמש מה שנקרא סנסיטיביטי, אשר הוא בעצם אומדן המודד כמה נקודה היא חשובה ביחס לנקודות שהיא באה ממנה, כלומר P, בהקשר לפונקציה F. ועל מנת לחשוב את הקורסט, כפי שאתם רואים, פותרים בעיית אופטימיזציה מהסוג הזה. ולעתים קרובות, הבעיה הזאת היא יותר קשה מאשר לפתור את הבעיית האופטימיזציה המקורית שהייתה. ולכן מה שעושים בדרך כלל, זה חוסמים את הסנסיטיביטי, מכניסים את החסמים כהסתברויות ל-important sampling scheme, ומשם אנחנו מקבלים קורסט.
יש לציין גם שסכום הסנסיטיביטי בעצם מעיד על כמה הקורס צריך להכיל על מנת לתת את הקירוב שאנחנו מעוניינים בו. ובשל העובדה שהסנסיטיביטי היא תלוי בעיה, רוב המאמרים בתחום עסקו בלחסום סנסיטיביטי עבור בעיות ספציפיות. אבל במאמר זה אנחנו רוצים את תפיסת העולם הזאת, כלומר אנחנו מציעים מסגרת כללית עבור חסימת הסנסיטיביטי בהקשר לפונקציה משפחה מגוונת של פונקציות, אשר אנחנו קוראים לה בעצם near convex functions. אז פונקציה f נקראת near convex אם קיימים זוג של פונקציות g ו-h, כך ש-g פונקציה גמורה, h פונקציה שאיננה תלויה בנקודות מ-p, ב-endpoint points, קיימים שני קומבינציות של g ו-h, כך שקומבינציה אחת תחסום את הפונקציה מלמעלה וקומבינציה אחרת תחסום את הפונקציה מלמטה, והדבר הזה צריך להתקיים עבור כל שאילתה ממחב הפתרונות x ולכל נקודה מהסט של נקודות b. ולבסוף אנחנו דורשים שהסאב-לבל סט של g, כלומר כל השאילתות, כך שסכום הג'ים שלהם על פני p יהיה קטן שווה 1, צריך להיות סט כמור, חסום וסימטרי סביב הראשית. אז פונקציות נפוצות אשר משתייכות למשפחת הניר קונבקס הם SVM, Logistic Regression, LZ Regression ו-Outlier Resistant Functions. ולמיטב ידיעתנו, אנחנו הראשונים שמציעים כל סט עבור בעיית ה-LZ Regression כאשר Z הינו מספר בין 0 ל-1. אז איך בעצם נחסום את ה-SVT? קודם כל אנחנו נכליל את ה-SVD ממטריצות לפונקציות. כלומר, בינתיים פונקציה שהיא ניר קונבקס F וסט של נקודות P, קודם כל אנחנו עוברים מהנוטציה של סט למטריצה, כך שכל שורה ב-A היא בעצם נקודה ב-P, נחשב את G ו-H, ואז ה-FSVD factorization של A זה בעצם שלישייה של מטריצות בדומה ל-SVD, כך ש-A שווה ל-UDVD, אבל בניגוד ל-SVD פה, U היא בעצם מטריצה כלשהי, היא לא חייבת להיות אורתוגונלית, D ו-V הן בעצם דומות לאותו פורמט של SVD, כלומר D היא מטריצה דיאגונלית, ו-V היא בעצם מטריצה אורתוגונלית. ובעזרת ה-FSVD אנחנו בעצם חוסמים את F מלמטה על ידי הביטוי הבא, ו-G מלמעלה על ידי הביטוי הזה. אז לפני שאנחנו נחתור בעצם לאיך מחשבים את ה-Sensivity, בואו נראה איך בעצם מחשבים את ה-FSVD. אז כדי לחשוב את ה-FSVD אנחנו נשתמש מה שנקרא LonerLipsoid, שזה בעצם אליפסואיד הקטן ביותר מבחינת נפח אשר חוסם גוף כמור. ואת הגוף הכמור שאנחנו נתעניין בו הוא בעצם הסאב-לבל סט של G שראינו מקודם. ותכונה מאוד מעניינת של הלונר היא בעצם שאם מכפלים אותו ב-1 חלקי שורש D, אנחנו מקבלים אליפסואיד שהוא ממש מוכל בתוך הגוף של XG. ובעזרת שני אליפסואידים אלו אנחנו בעצם נוכל לחסום את הסכום של G לכל שאילתה X, מלמטה על ידי נורמה DVTX, ומלמעלה על ידי שורש D כפול נורמה DVTX. יש לזכור שה-D ו-V הם בעצם של FSVD, ועל מנת לחשב אותם, זה יהיה מאוד פשוט. D זה בעצם מטריצה אלכסונית, אשר מכילה את האורכים של צירי האליפסה, ו-V זה בעצם הצירים של האליפסה, כלומר הבסיס או מטריצת הרוטציה של האליפסה עצמה. אז על מנת לחסום בעצם את הסנסיטיביטי, אנחנו נחסום את המונה והמכנה לחוד, על מנת לחסום את המונה אנחנו בעצם משתמש בתכונה של ניר קונבקסיות, כלומר הקיום של קומבינציה של G ו-H שתחסום את F מלמעלה, ועל מנת לחסום את המחנה אנחנו נשמש בעצם ב-F-S ו-D, ומשם, אחרי שחסמנו את המונה במחנה, אנחנו נשמש בפעולות אלגבריות על מנת לחסום את הסנסיטיביטי בביטוי שאיננו תלוי ב-X. על מנת לחסום את הסכום של הסנסיטיביטי אנחנו בעצם משמש עוד פעם ב-FSVD, כלומר במרחק של השאילתה לאליפסויד החוסם, שאתם רואים פה באדום, ומשם אנחנו בעצם נקבל אינדיקציה עד כמה כל זה צריך להכיל על מנת לקיים את הקירוב. מבחינה פרקטית, אנחנו השווינו את העבודה שלנו מול Uniform Sampling, והפעלנו את ההשוואה הזאת על פני Datasets מ-UCI Repository, וכפי שאתם רואים פה, אנחנו דגמנו בעצם 20 דגימות, הקטנה תהיה 50 והכי גדולה תהיה 500, ולפי שאתם רואים, אנחנו בעצם יותר טובים מ-Uniform Sampling בערך פי 8 לכל היותר מבחינת קירוב,
ותופעה הזאת גם נראית בשאר התוצאות, נגיד בלוגיסט רגרשן ו-SVM, אנחנו שם בעצם עד כפי 4 יותר טובים מ-Uniform Sampling. תודה. יש שאלות? כן, יש שאלות בצ'אט, אתה מוזמן להשיב עליהן, שאלות של עידו, אנחנו נמשיך בינתיים להרצאה הבאה. תודה. תודה. דובר הבא, יובל. אחלה. דבר, אני רואה ששומעים, רואים, שתף את המסע. רואים? כן, שומעים, עולה, אוקיי, אני אתן את זה באנגלית. No problem. אוקיי, okay. So hi, I'm Yuval Atzmon from NVIDIA Research. I'll be presenting a work on a causal view of compositional recognition. This is in collaboration with Felix Krug, Uri Shalit, and Gal Tchachik. So this work is about recognizing new compositions of familiar components. Images like a monkey riding a boar, a purple cauliflower, or a black tomato. In all these cases, familiar components are combined in new ways. And in a broader perspective, composition reasoning is a hallmark of intelligence. You know, it's really easy for people. We seamlessly form complex concepts and arguments from simple terms, or we can recombine simple skills to solve more complex new tasks. We also produce sentences we've never had before, and we can understand new sentences. Now, in vision, the more complicated the visual scene becomes, then you have many more combinations, and then you have more issues about compositionality. For example, self-driving cars, they encounter real complex situations on a regular basis. And although we train them for driving millions of kilometers, we still don't trust them. And you know, teenagers on the other hand, they can get a driving license after practice driving for just a few hundred kilometers. So, you know, this is an important problem because we want our models to be robust and reliable in order to use them with safety critical systems. Compositionality is frustratingly hard for machine learning models. And this basically happens because it breaks the basic assumption in machine learning that test data comes from the same distribution of the training data. So for example, if training did not include any black tomato, but it did include black eggplants, models tend to learn that black is predictive for an eggplant and make an incorrect prediction predicting, you know, the tomato as an eggplant. In this work, we specifically focus on a very simple setting, which is recognizing new combinations of attributes and objects. So for an input image, a model should infer the labels of both the attribute and the object. So at training time, we see examples of white cauliflowers and red tomatoes, but at test time, we may see a purple cauliflower that we've never seen before. And of course, we still want to recognize familiar combinations like this white cauliflower. Now, most deep models are discriminative and they struggle to learn new compositions as they struggle with other out of distribution samples because they model the probability of labels given an image and become sensitive to correlations between properties of an object and its label, even if they are not essential. And you know, this poorest correlation, we always say correlation does not imply causation. And therefore in this work, we model this problem from a causal analysis perspective to avoid relying on these non-stable spurious correlations. So now when we are dealing with causal modeling, we need to hypothesize what is the causal or the physical mechanism that generates the observed data. So in this case, what is the causal mechanism that generates images in the world? So you can think that this image is actually a recording of something that happened in real life. There is some physical whiteness and cauliflowerness in the world
that caused this image. You know, like it's something that is encoded in the DNA of the cauliflower. So we can look at the distribution of the image X conditioned on these factors. And this direction of the arrows, it captures the underlying physical mechanism, which is much more stable from training to test time because it captures some real dependency in the world rather than depending on the statistics of the data set. And the causal graph that generates images looks like that. There is a variable for the attribute, which is just the identity of the attribute, a categorical variable, let's say white, and it maps to some stable representation of how white looks like. Similarly, there is an object variable, let's say cauliflower, and it maps to some stable representation of how a cauliflower looks like. And these mappings are stable from training to test time, and together they jointly generate an image of a white cauliflower. Now is the more interesting detail, because this causal graph has another factor, which is this dashed edge. In causal analysis, this factor is called a confounder. A confounder is what makes us only see white cauliflowers in the training data, and it expresses the mechanism that generates the correlation between the attributes and objects that exist in the training data. And it can change the test time. So now in that case, if attributes and objects are correlated, how can we create an image of a new composition like the image of a purple cauliflower? You know, where these images come from? Where these zero shot images come from? So to handle that, we use an operator from causal analysis, which is called the do intervention. And in the do intervention, something interferes with the causal graph that generates the training data, and it overrides the edge that entangles the attributes and objects and enforces the physical mechanism to generate an image of a new composition. And the distribution of such samples is called the interventional distribution, which we see on the right. So in this example, the intervention enforces the attribute to be purple and the object to be cauliflower, and jointly they generate an image of a purple cauliflower. Now, because we treat images of new compositions as intervention, we suggest that the question we should ask to infer zero-shot labels, you know, to infer the attributes and object, is which intervention on attributes and object caused the observed image. So say someone gives you an image X and you're basically trying to say, oh, what intervention should I have done to get a likely image? And if you can compute that, then you can simply select or infer the attribute and object that makes the image more likely. And under some simplifying assumption, this interventional distribution becomes equivalent to the simple conditional distribution, which leads to selecting the most likely conditional distribution. Okay, so how do we model this likelihood term? So to compute this conditional distribution exactly, we need to marginalize over the latent visual representations. You know, these phi of A and phi of O. And in order to solve this nasty looking integral. And for that, we took a simple approximation. We take a point estimate inside this integral and model the attribute as having a deterministic mapping to the mean in the space with some Gaussian stochasticity around it. And we look at the likelihood given that specific mean. And we also make the same for the object. Now, because this is a latent variable, this phi of A and phi of O are latent, we don't see them and we estimate them back from the image. Okay, so now under this assumption of Gaussianness, the log likelihood becomes very nicely behaving. It has three embedding-like terms. How good is the representation of the attribute? How good is the representation of the object and the image? Our loss has three components. One is how well the model matches the data. Second is how well it preserves the conditional independence relations of the causal graph. And third is just technical, making sure to avoid null solution. And the first term, the data loss, is just the negative log likelihood that was shown in the previous slide.
The next one, the second loss term, is more interesting, and it is related to the Markov properties of the causal graph. You know, basically the causal model is a probabilistic graphical model, and as any probabilistic graphical model, it maintains a set of conditional independence relations. So the second loss term encourages the learned perceived representations of the attribute and object to obey the conditional independence relations that are dictated by that model. And we have four such independence relations. And for that, we use the Hilbert-Schmidt independence criterion, which is a differentiable measure of dependence between vectors, and minimize it as a conditional independence loss term. We also show that this loss term encourages learning a representation of objects that is robust to attribute intervention and vice versa. We experimented with two data sets, one synthetic and well-controlled, and the other is more natural. The first one is a new data set that we generate based on the Clever framework, but it is simpler. There is only a single object in every image. We had three types of objects and eight types of colors. We examined the results in a diagram that shows the trade-off between the accuracy for images on the seen pairs on the x-axis with accuracy for new unseen pairs on the y-axis. Different approaches may select different operating points to trade off the unseen accuracy for the seen accuracy. Some tend to favor the unseen pairs while others tend to favor the seen pairs. And importantly, this comparison reveals that encouraging the conditional independence relations largely improve the unseen accuracy without urging mark the seen accuracy. So we observe large improvement when comparing a baseline without the conditional independence relations to our full causal approach, and also when comparing VSPOD, which is a simple baseline of discriminative model, to a similar variant that is regularized by this conditional independence relations. The second data set is the Zappos data set, fine-grained types of shoes. And again, we see that overall, the causal approach improves the cognition accuracy for new combinations. So to sum it up, composition and generalization is hard because of the confounding relation between the factor, because of this correlation. And a causal model formalizes this confounding relation and suggests that we should ask which intervention on attributes and objects caused the observed image. We presented a model that is stable across environments and achieved better recognition of unseen compositions. Okay, and that's it. Thank you for listening. Thank you very much. And now we'll move. Now I need to talk about it. עכשיו נעבור לדוברת הבאה שלנו, מורה. אהלן, כן, אני אשתף. אוקיי. אחלה, רואים. יופי. אז אני מורן, אני סטודנט לתואר שני בטכניון. אני אציג את העבודה היום על robust quantization, one model to rule them all. אז כמו שאנחנו יודעים, רשתות נוירונים זה הבחירה המועדפת עבור משימות כמו סיווג תמונות, תרגום והמלצה. רשתות נוירונים מביאות בדרך כלל לביצועים טובים יותר במשימות האלה, אבל יש להם חיסרון מרכזי, וזה כמות עצומה של חישובים וזיכרון שנדרשים לביצוע הרשת. וככל שהמודלים גדלים, כך גם הבעיה גדלה. אז אחת הטכניקות המרכזיות לטפל בבעיה הזאת היא בעצם קוונטיזציה. קוונטיזציה זה תהליך של מיפוי ערך ממרחב גדול ובדרך כלל רציף וסופי לערך במרחב קטן, סופי ובדיד. אז ברשתות נוירונים, לרוב מה שנעשה זה נמפה ערך שיוצג בפלוטינג פוינט 32 ביט לערך אינטג'רי, שפה במקרה הזה זה עם 8 ביט. כלומר, אנחנו יכולים לחסוך 75% מכמות הדאטה כשאנחנו צריכים לאחסן את הרשת. ולכן הרשת תהיה קומפקטית יותר בזיכרון ותאפשר גם חישובים פשוטים יותר וזולים יותר חומרתית. אז בתהליך הקוונטיזציה היוניפורמית, כל הערכים שנמצאים בבין פה שמסומן באדום, ממופים לאותו ערך אינטג'רי, אז במקרה הזה זה 12. וכמות הביטים היא ככמות המספרים שניתן לייצג באינט 8, שזה 256, וכל הבינים עם רוחב זהה.
רוחב הבין נקרא גם ה-step size, והוא וכמות הביטים, שזה הביט-וויד, הם חלק מפרמטרי אלגוריתם הקוונטיזציה שלנו. עכשיו בואו נראה מה קורה כשמנסים לשחזר ערך בייצוג אינטיג'רי לייצוג floating point. אז לשחזור קוראים de-quantization, ו-256 ערכי אינטג'ר ממופים ל-256 ערכי floating point. בדוגמה פה, כל הערכים שרואים במלבן האדום, ימופו לאותו ערך אחד ויחיד 4.2. כלומר, אפשר לראות שבתהליך הקוונטיזציה אנחנו מאבדים מידע, וההפרש בין המספר המקורי למספר אחרי הקוונטיזציה נקרא שגיאת או בעצם רעש הקוונטיזציה. אז כמו שאמרתי, קוונטיזציה בעצם מאפשרת הקטנה של רשתות נוירונים, ולכן היא גם מאפשרת הקטנה של דרישות הזיכרון, הבנדוויט והפאוור. בנוסף, היא גם מאפשרת לבצע יותר חישובים בשנייה, וכתוצאה מזה להאיץ את הטריינינג והאינפרנס של המודל. אבל אין ארוחות חינם. בשביל ליהנות מכל היתרונות האלה, אז א', החומרה שמריצה את הרשת צריכה לתמוך באלגוריתם הקוונטיזציה הספציפי שהשתמשנו בו לכוונטות הרשת, ובנוסף, האקיורסי של הרשת צריך להישאר גבוה מספיק, אחרת נקבל garbage. אז ניקח לדוגמה את רזנט 50, זה רשת לסיווג תמונות, ניקח אותה בשלוש גרסאות. אז הגרסה הראשונה זה רשת עם ערכים בפלוטינג פוינט 32, וזה בעצם הגרסה המקורית של הרשת. בשנייה הערכים מיוצגים באינט 8, אינטג'ר עם 8 ביט, ובשלישית ערכים ב-4 ביט, אינטג'ר. עכשיו, גודל המודל המקורי הוא 100 מגה בייט, ואנחנו רואים שעם אינט 4, גודל המודל הוא 1275 מגה בייט, כלומר קטן פי 8. עכשיו, השאלה היא מה ביצועי הרשת? באינט 4 או באינט 8, וכמה הצלחנו בעצם להאיץ רשת כזאת. אז כמו שאמרתי, אין ארוחות חינם, והתשובה פה תלויה אך ורק באלגוריתם הקוונטיזציה ובחומרה שמריצה את הרשת. אז נראה כמה דוגמאות. יש לי פה שתי גרסאות של הרשת, אחת ב-FP32, floating point 32, ואחת באינט 4, שכוונתתה בעזרת אלגוריתם quant A. הרשת מסווגת תמונות בדיוק של 76.1%, ואנחנו יודעים שבעזרת, לדוגמה, האלגוריתם פה Quant A, אפשר להגיע לביצועים דומים, גם ב-Int 4. Int 4 זה דאטה טייפ שקטן פי 8 מ-FP32 המקורי, ולכן נרצה שהרשת תרוץ מהר יותר בלפחות פי 8 מהרשת המקורית. אז בואו נראה מה קורה למודלים כאלה כשמרוצים אותם על חומרות שונות. אז הדוגמה הראשונה שלנו זה על CPU, שתומך רק בחישובי floating point. אז המודל בפלוטינג פוינט ירוץ כמו שצריך בזמן T, אבל בגלל שה-CPU לא תומך בחישובי אינט 4, לא נצליח לשמור על דיוק הרשת וגם לא להאיץ אותה. הדוגמה השנייה היא עם אקסלרטור שנבנה במיוחד בשביל רשתות, להאיץ רשתות, ותומך גם בחישובי floating point 32 וגם בחישובי integer 4 ביט. אבל תומך רק באלגוריתם quant B. מה שיקרה זה שלא נצליח לקבל את אותן התוצאות, סיווג של המודל שלנו באינט 4, אבל בגלל שהחומרה כן תומכת בחישובי אינט 4, כן נוכל להאיץ את המודל פי 8. דוגמה אחרונה זה אקסלרטור, שהפעם גם תומך בחישובי floating point, גם באינטג'ר 4, וגם מכיר את האלגוריתם, תומך באלגוריתם הקוונטיזציה שלנו, quant A. אז במקרה הזה נצליח גם לשמור על הדיוק של הרשת וגם להאיץ את הריצה. אז אחרי הדוגמאות האלה וקצת ההסברים, אני אעבור על המוטיבציה לעבודה שלנו. אז המוטיבציה הראשונה בעצם אומרת שאנחנו נרצה שיהיה לנו deployment מהיר, פשוט, פרקטי של רשתות מקוונטטות על חומרות שונות. אז היום השיטה המובילה ביותר לגוונטות רשת נקראת quantization aware training, וזו שיטה שדורשת אימון מחדש של הרשת תוך כדי סמלוץ של פעולת המקוונטט שלנו הקיים בחומרה. אבל היום יש לנו גם המון חומרות, יותר מ-100 חומרות בשוק שנבנות לטובת האצת inference של רשתות. כל חומרה כזאת תומכת בסט שונה של מקוונטטים עם פרמטרים שונים. לדוגמה, תמיכה בביטווידס שונה, תמיכה בקוונטיזציה סימטרית ולא סימטרית, תמיכה בסט מסוים של הסטפ סייז שלנו, של רוחב הבין. כלומר, מה שיקרה זה שמודל שאומן על חומרה X
יראה ביצועים גרועים אם ירוץ על חומרה Y. לכן בפועל, הרצה של מודל אחד על 100 חומרות שונות דורש 100 אימונים נפרדים. וזה כמובן תהליך מאוד מסובל, לא יעיל, דורש המון משאבים, ובעיקר לא פרקטי. אז מה שאנחנו נרצה זה שהביצועים של מודל מסוים יישמרו גם כשנריץ אותו על חומרות שונות. ומפה בעצם שם המאמר, אם אני מחברת את זה, מודל אחד ויחיד עבור המון כל החומרות. מבחינה מעשית, אנחנו רואים שההבדל בין החומרות השונות נובע מההבדל בתמיכה בפרמטרי קוונטיזציה שונים. אז מה שנרצה זה שהמודל יהיה רובסטי לשינויים בפרמטרים האלה, לשינויים קטנים או גדולים, כמו צעד קוונטיזציה, ביטוויז, שזה כמות הביטים, קוונטיזציה סימטריות או לא. וככה, השורה התחתונה היא שרובסטיות זה תכונה מאוד חשובה לדיפלוימנט מהיר ופרקטי. המוטיבציה השנייה שלנו מדברת על הרצה של רשת בסביבה עם כמות משאבים מוגבלת ומשתנה. לדוגמה, בפלאפונים יש זמן בטריה מוגבל שנגמר לאורך היום. כשרוצים להריץ אפליקציה בסוף היום, כשאין כבר סוללה, אז נרצה שהאפליקציה תבזבז פחות סוללה, אבל תמשיך לפעול כמה שיותר טוב ובצורה מדויקת. במקרה שלנו, אנחנו נקטין את הצריכה של הסוללה, אם נקטין את הייצוג של הטנזורים, מ-FP32 לדוגמה לאינט 4, אבל אז יש לנו איזשהו טרייד-אוף מאוד עדין. מצד אחד, הבנדוויט יקטן, ובאמת נקטין את צריכת הסוללה, אבל מצד שני, הדיוק של הרשת יצנח, זה מה שקורה היום. מה שאנחנו רוצים שיקרה, אנחנו רוצים לייצר מודל שיהיה רובסטי יותר לרמות שונות של ביטוויד, ושהדיוק יישמר. והשורה התחתונה פה זה שאנחנו רואים שרובסטיות מאוד חשובה כשפועלים בסביבה עם כמות משתנה של משאבים. אז מהי בעצם רובסטיות? איך אנחנו הגדרנו אותה? רובסטיות של טנזור זה הגידול בשגיאת הקוונטיזציה כתוצאה משינוי של אחד מפרמטרי הקוונטיזציה. אז אנחנו יודעים שטנזורים בדרך כלל מתפלגים גאוסיאנית או לפלסית, טנזורים של רשתות נוירונים. אפשר לראות שבגוונטות של טנזורים כאלה אין רובסטיות לשינויים בסטפ סייז, רואים את זה פה למעלה, וגם אין רובסטיות לשינויים בביטוויד למטה. מה שאנחנו מראים במאמר, אנחנו נותנים הוכחה שטנזורים יוניפורמים הם רובסטיים יותר מטנזורים גאוסיאנים ולפלסים, אבל אז נשאלת השאלה איך אנחנו בעצם גורמים לטנזורים לשנות את ההתפלגות שלהם. אז עוד תרומה של המאמר זה שבעבודה אנחנו מציגים את קיור, קיור זה קיצור לקורטוזיס רגולריזיישן, זה שיטה חדשה לשינוי התפלגות הטנזור בזמן האימון. אנחנו נשתמש בזה בשביל לשנות את התפלגות הטנזור ליוניפורמי, תוך כדי האימון. אז קיור, קורטוזיס רגולריזיישן, אז מה זה בעצם קורטוזיס, איך אנחנו השתמשנו בו? זה המומנט הרביעי של משתנה אקראי, והוא ישמש אותנו כפרוקסי להתפלגות הטנזור. אנחנו יודעים לדוגמה שעבור משתנה גאוסיאנים, הקורטוזיס שווה ל-3, עבור לפלסי הוא שווה ל-6, ועבור יוניפורמי הוא שווה ל-1.8. לכן אנחנו נגדיר את הקורטוזיס טארגט שלנו להיות שווה ל-1.8. הקיור הוא regularization term, אז אנחנו נוסיף אותו ללוס הסופי, ובעזרתו בזמן האימון הקורטוזיס של כל טנזור ישתנה ויתקרב ל-1.8. בואו נראה איך זה משפיע על התוצאות. אז פה אפשר לראות איך התפלגות הטנזור השתנתה, כשבחרנו קורטוזיס טארגט שונה. האדום זה המקורי, אנחנו רואים שהוא מאוד בל שייפי כזה, והכחול זה עם קורטוזיס טארגט יוניפורמי, הוא באמת יותר, הוא משמעותית יותר יוניפורמי. אפשר לראות גם למטה גם כמה הדיוק של הרשת, רובסטי יותר, לביטוויד, ככל שמגדירים קורטוזיס טארגט יוניפורמי יותר. ציר ה-Y בדוגמה פה זה ה-accuracy של רשת של רזנט 18, ציר ה-X מתאר ביטוויד לבלס שונים, ואפשר לראות שהקו הכחול משמעותית רובסטי יותר לשינויים בציר ה-X בביטוויד. אז עכשיו לכמה תוצאות, אפשר לראות פה בדוגמה הזאת רובסטיות לשינויים בסטפ סייז עבור רשתות של image classification עם ImageNet dataset. אפשר לראות משמאל לדוגמה בכחול שדיוק הרשת כמעט אדיש לשינויים בסטפ סייז בדווח ערכים יחסית גדול, לעומת רשת ללא קיור שמסומנת פה באדום.
כאן אנחנו יכולים לראות רובסטיות לשינויים בביסוויד. גם פה אפשר לראות שבכחול, שרשת שאומנה עם קיור, הרבה יותר רובסטיות לשינויים בביסוויד שלנו, לעומת רשת ללא קיור באדום. אז ככה לסיכום, הוספת קיור לשלב האימון משנה את התפלגות ערכי הטנזורים לאוניפורמים, ומוסיפה למודלים רובסטיות לשינויים בפרמטרים של הקוונטיזציה. שינוי התפלגות לא מפריע להתכנסות הרשת לדיוק המקורי, שזה יכול להיות איזושהי הפתעה, וקיור מאפשר בעצם יצירה של מודל אחד שניתן לשימוש בכמה חומרות שונות ובכמה דאטה טייפים שונים. זהו, תודה. תודה רבה. נעבור לדבר הבא. עידו. יש? הוא לא רואים. שומעים אותי בסדר? שומעים אותך מצוין, ועכשיו גם רואים. ועכשיו גם רואים, מעולה. שנייה אחת. תגידו לי שאתם רואים את המסך הגדול? כן, רואים מצוין. אחלה, טוב. אז אני אתחיל, תודה. אז אני עידו כהן קרליק, אני סטודנט דוקטורנט במדעי המחשב אצל אמיר גלוברזון, זו עבודה משותפת עם אביחי בן דוד ואמיר כמובן. בוא נתחיל. זה שם העבודה, Regularizing Towards Permutation Invariants in Recurrent Models. אז המוטיבציה ל-Permutation Invariants זה שיש לנו הרבה בעיות אמיתיות בעולם האמיתי שאין סדר מובנה בתוך האלמנטים השונים. לדוגמה, Point Clouds זה ייצוג וקטורי של, שבדרך כלל מתקבל מחיישנים מאוד נפוץ ב... מכוניות אוטונומיות, שאנחנו מקבלים רשימה של קורדינטות ב-R3 והן מתארות איזשהו אובייקט וצריך לזהות מהו האובייקט. סדר הנקודות אין משמעות, כמובן אפשר לעשות לזה פרוג'קשן, כמו שאנחנו רואים במצגת, לתמונה ואז אפשר להפעיל אלגוריתמים של קומפיוטר ויז'ן, אבל זה יהיה מאוד בזבזני אל מול להסתכל על נקודות, רשימת נקודות. דוגמה נוספת זה anomaly detection, יש לנו סט של תמונות עם מאפיינים זהים בשורה הראשונה, שיער שחור וזקן, ויש לנו איזושהי תמונה אחת שהיא anomaly, במקרה הזה הבחור הג'ינג'י המגולח, וגם כאן כמובן אין סדר לתמונות. אוקיי, אז הסטאפ שאנחנו דנים בו, אנחנו מגדירים כל input set כ-sequence עם איזשהו סדר ארביטרארי, X1 עד XN, והלייבל הוא אינווריאנטי לסדר של הסדר של הסיקוונס. אוקיי, אז מה זה אומר? זה אומר שאם פונקציית התיוג F star מקבלת את הסיקוונס X1 עד XN, או שהיא מקבלת איזושהי ערבוב שלו, פרמוטציה פאי של ה... X1 עד XN, אז היא צריכה להחזיר את אותו תיוג. רק רגע, משהו קפץ לי. אוקיי, אז... Permutation Invariants by Design, זה בעצם הגישה הרווחת עד היום של בעיות שניסו לפתור, שפתרו בעיות שמעל סטים. זה בעצם אומר, בוא נתכנן איזשהו building block, איזשהו אבן בניין שהוא Permutation Invariants by Design. לדוגמה, Deep Set זה עבודה מ-2017 שהיא הובילה את התחום. מה שהם מציעים זה ארכיטקטורה, שבעצם אנחנו לוקחים כל אלמנט בסט, מפעילים עליו איזושהי רשת, פי, סוכמים את התוצאות, כתוצאה מזה אנחנו מקבלים איזושהי רפרזנטציה של סט, ועל הדבר הזה מפעילים רשת נוספת שנקראת רו, וזהו, הדבר הזה הוא בבירור הוא Permutation Invariant, בגלל שהאופרטור סכום הוא Permutation Invariant, ואפשר גם להחליף את האופרטור סכום בכל אופרטור שהוא Permutation Invariant, כמו Max או ממוצע, והם הראו תוצאה מאוד יפה שכל רשת שהיא, כל פונקציה שהיא Permutation Invariant ניתן להציג על ידי ארכיטקטורה כזאת, אבל הם לא התייחסו לשיקולים הפרקטיים, מה הגודל שאתה צריך, מה גודל הרשת כדי לממש פונקציות פרמוטיישן אינווריאנט מסוגים שונים.
אז כמו שאמרנו, ה-permutation invariant by design זה מקביל, זה תלוי בסכמת אגריגציה, אם אנחנו בחרנו לעשות סכום, או בחרנו לעשות מקס, או אופרטור אחר, ויש בעיות שהן קשות יותר לפתור, בעיות permutation invariant שקשה יותר לבטא מאחרות. אנחנו מראים את זה, אנחנו מראים שקיימת פונקציה שהיא permutation invariant, ש-RNN יכול ממש מאוד בכלילות, עם מספר קבוע שנורא, וארכיטקטורה דיפסטס דורשת מספר לוגריתמי בגודל הקלט. אז ההוכחה של הדבר הזה, נעשה איזה proof sketch בזריזות, אנחנו בעצם לוקחים את פונקציית הפארטי, או קסור, שבעצם סופרת, מחזירה אחד אם יש מספר אי-זוגי של אחדים באיזשהו רצף בינארי, ואפס אם יש מספר זוגי של אחדים ברצף הבינארי, ואנחנו קונסטרוקטיבית מראים שלא חייבים לקמפל את כל מה שרואים כאן, אנחנו רואים שיש ארכיטקטורה פשוטה של RNN, שאנחנו יכולים to set the weights, לקבע משקולות באופן כזה, שממש לנו transition בתוך ה-RNN, שמממש את הטבלת באמת הבאה. אוקיי? זה 0-0. זה אומר שהסטייט הבא יהיה 0, 0-1 או 1-0, הסטייט הבא יהיה 1, ו-1-1 יגרור סטייט הבא 0, שזה בדיוק הטבלת אמת של קסור. והדבר הזה, כאילו, אפשר להראות שהוא מתרחב לסיקוונס המלא. אז מצד אחד, אז RNN בעצם הראינו עכשיו עם מספר קבוע שהוא יכול לממש את פארטי. מצד שני, דיפסטס אפשר להראות, ואנחנו מראים במאמר, שכל אינסטנציאציה כזאת של רוב ופי, כל זוג פונקציות כאלה, אפשר להראות שקילות לפונקציה רו כובע ופונקציית הזהות. המשמעות של זה, זה שעכשיו יש לנו איזושהי רשת עם סינגל אינפוט, אינפוט חד מימדי וסינגל אאוטפוט, שהיא צריכה להחזיר על מספרים זוגיים אפס, על מספרים מזוגים אחד. אז רשת כזאת היא תוצאה יחסית מוכרת, שרשת פיד פורורד עם L שכבות ו-R ורוחב R, מממשת פונקציה שהיא פיסווייז ליניאר, עם יכול יותר L בחזקת R סגמנטים שונים. אז אם ממזרים את כמות הפרמטרים, שזה L4 ריבוע, תחת האילוץ שאפשר יהיה לממש לאורך סיקוונס, אנחנו מקבלים עומק לוגריתמי בגודל הקלט. Okay, הפרטים עצמם לא חשובים, מה שחשוב בהוכחה הזאת היא שלכל שיטת אגריגציה שדיפסטס יבחרו, אפשר לבנות, קונסטרוקטיבית לבנות את הפונקציה שתראה עם השיטת אגריגציה הזאת. בעוד ש-RNN יש לו את הכוח לממש את הדברים האלה מכורך עדכון ריקורסיבי שלו. אז תמכנו את המשפט הזה גם בניסויים אמפיריים, שמראים שבאמת זה המצב. זה עוד בלי רגולריזציה, בלי שום דבר, RNN, ונילה RNN, אל מול דיפסטס. עכשיו אנחנו מגיעים בעצם לעבודה שלנו. אז אמרנו בעצם שדיפסטס יש להם קשיים, ו-RNN יכולים להיות רלוונטיים. עכשיו נשאל את השאלה איך באמת משתמשים ב-RNN. כי RNN הם מן הסתם order invariant, הם order variant, סליחה, הם לא, זה בעצם החוזקה העיקרית שלהם. אז כדי להפוך RNN ל-permutation invariant, דרך אחת לעשות את זה, דרך הנאיבית, לקחת את ה-input sequence, ולדרוש מהרשת שעל כל פרמוטציה על ה-input sequence הזה תחזיר את אותו ערך. ובזה אנחנו קוראים לזה R-sub. אז זה באמת יעבוד. הבעיה עם זה, שמספר הפרמוטציות האפשריות באורך M הוא M עצרת, שזה הרבה. אז אנחנו מזהים שיש דרישה מאוד טבעית למודל סקוונטלי, שהוא יהיה permutation invariant בכל נקודת זמן. אז אנחנו קוראים לתכונה הזאת subset permutation invariant. מה שזה אומר זה שאנחנו דורשים מהרשת להיות permutation invariant על כל subset של הקלט. עכשיו בהשראת ההגדרה החדשה הזאת, אנחנו
מגדירים רגולרייזר שהוא יותר קומפקטי, שאנחנו אומרים, במקום עכשיו לבדוק כל פרמוטציה אפשרית על הקלט, אנחנו עושים פרמוטציות בזוגות, בהינתן כל hidden state של ה-RNN. אוקיי, אז אנחנו גם מראים במאמר למזער את סייר, כלומר להגיע ללוס אפס על הטרם רגולריזציה הזה, נותן פונקציה שהיא RNN שהוא permutation invariant. וההבדל העיקרי באמת זה, כמו שהיה רשום קודם, המחשה לזה זה שסאב דורש את כל הפרמוטציות האפשריות, או בתוחלת, דורש הרבה מאוד דגימות, וסאב דורש לכל סיקוונס, יש לו בעצם שני, רק החלפה של השני טרמס האחרונים. אז קצת ניסויים, אז פה אנחנו הולכים, עוקבים אחרי ניסויים שהוגדרו בג'נוסי פולינג, זה ניסויים על אינטג'רס, יש בעצם סיקוונס של אינטג'רס, וצריך לחשב את המשימות הבאות, סכום, את ההפרש בין האיבר המינימלי למקסימלי, את הווריאנס, ובכל המשימות כאן אנחנו רואים שהשיטת רגולריזציה שלנו עושה טוב לפחות כמו אחרות וחלקם טוב יותר. ניסוי נוסף שעשינו זה פוינט קלאודס, שפה עקבנו אחרי הניסוי של דיפסטס, והראינו שהפוינט קלאודס זה בגודל 100 ו-1000 שאנחנו משפרים תוצאות, שהפוינט קלאוד הוא בגודל 5,000, אנחנו קומפרבל לדיפסטס. ודבר נוסף שאנחנו עשינו שלא היה בעבודות קודמות של פרמוטיישן ויינס, זה שהתאפשר, בגלל שאנחנו עושים רגולריזציה, לנו יש את היכולת להיות permutation invariant to some extent. כלומר, אני יכול לשלוט בטרייד-אוף בין permutation invariants לבין עד כמה אני רוצה לאכוף את התכונה הזאת. וזו תכונה שאנחנו מאמינים שהיא מאוד רלוונטית לדאטה-סטס אמיתיים. אז כדי להמחיש את זה, לקחנו את MNIST והפענו לטרנספורמציות scramble כאלו ששומרות את המיקום הלוקלי של הפיקסל. כלומר, כל פיקסל הוא במרחק לכל היותר, במקרה הזה, לכל היותר 11 קפיצות מהמיקום המקורי שלו. אז אפשר לראות שחלק מהספרות פה עדיין בן אדם יכול לזהות, חלק לא. השווינו את עצמנו פה גם ל-RNN רגיל, שמגיע ל-83% accuracy, וגם ל-CNN, שעל MNIST רגיל מגיע ל-99.63%. וגם כאן השיטת רגולריזציה שלנו outperformed את ה-baseline CNN. אז לסיכום, אז יש הרבה בעיות של permutation invariant, והפתרונות הקיימים מכילים מגבלות. למרות שזה נוגד את האינטואיציה, RNN זה יכולים להיות מאוד רלוונטיים לבעיות permutation invariant. ואנחנו מאמינים שהניסויים החדשים שהצגנו של סמי פרמוטיישן ויינט הם משהו מאוד רלוונטי לדאטה סטס אמיתיים, אנחנו עובדים עכשיו להראות את זה על דברים יותר מורכבים. תודה. תודה רבה, ונעבור לדובר האחרון שלנו, אסף. כן. מעולה, תודה עידן. תודה. בסדר, שומעים אותי? כן, שומעים. רק לשים מסך גדול רגע. כן, כן, רק לוודא לפני שמתחילים. כן, אחלה מצוין, מעולה. רואים מעולה ושומעים, כן. אז כבוד גדול לחתום את האירוע. תודה לכולם. אז אני אדבר על העבודה שלי בשיתוף עם המנחה שלי, תומר קורן, שקוראים לה Bandit Linear Control. והרעיון הוא כזה, אז בואו נסתכל על setting סטנדרטי של reinforcement learning. כצורך העניין אנחנו רוצים לעשות בקרה אדפטיבית של הרחפן הזה. בסדר? אז באופן כללי אנחנו צריכים לבחור בכל רגע נתון פעולה UT, לצורך העניין התאוצות של הפרופלורים, וכתוצאה המערכת תעבור למצב חדש XT פלוס 1, נגיד המיקום, המהירויות החדשות, התאוצות, ובנוסף אנחנו נקבל איזשהו פידבק קוסט CT, שבהרל הוא בדרך כלל סקלר. אז רק לקונטקסט יותר רחב של העבודה, בעצם מה הבעיה שטרנד שחוקרים לאחרונה, זה בעצם בהרל קלאסי, הפעולות UT והמצבים XT הם חלק מסט דיסקרטי. אז הקושי של הבעיה תלוי בגודל של הסט הזה,
אבל פה נגיד אני מדבר על בקרה של רחפן, אז הדברים האלה הם באופן טבעי משתנים רציפים, אז אפשר לעשות להם דיסקרטיזציה, ואנחנו נקבל בעצם תלות שהיא אקספוננציאלית במימד של הפרמטרים של הבעיה, שזה בעצם לא משהו רצוי. אז בעצם בטרנד החדש יותר חוקרים בעצם בעיות כאלה שמתייחסים באופן ישיר לעובדה שהמרחב מצב ופעולה הם רציפים. אנחנו בעצם חלק מהטרנד הזה. אז מה כן הייחוד כאן? זה שבאמת בהרל קלאסי, הקוסט, ה-CT הזה, הפידבק, הוא רק סקלר. כן? אנחנו בעצם מקבלים פידבק שהוא פונקציה של המצב והפעולה הנוכחיים שלנו. Okay, והבעיה שאנחנו באמת רוצים לחקור בקונטקסט הזה, זה באמת אותה בעיה שאני מתאר כאן, רק שההנחה באמת על המודל של המעברים, של איך שנוצר המצב הבא, זה שהוא ליניארי במצב הקודם, בפעולה שאנחנו בוחרים, ובנוסף הוא נוסף לו פרטורבציה של רעש. Okay, והקוסט הוא באמת רק פונקציה קונבקסית שנבחרת על ידי יריב, והוא פונקציה של המצב והפעולה הנוכחיים. Okay, הקונטרסט העיקרי כאן לעבודות קודמות, הוא ששם באמת היה full feedback ולא bandit feedback, okay, ומה שזה אומר זה שהקוסט שהם ראו CT לא היה סקלר, אלא פונקציה, call או פונקציה CT, והם יכלו בעצם לדעת מה היה המחיר של פעולות ומצבים שהם לא ביקרו בהם. כן, כן נגיד במאמר מוסגר, בשני עבודות האלה, גם הקודמות וגם כאן, ה-state XT plus 1 הוא fully observed, ויש גם עבודות שמתייחסות למצב שבו ה-state הוא partially observed, ואומנם לא עשינו את זה, אבל בגדול אפשר להרחיב את הטכניקות הקיימות כדי לעשות זה גם אצלנו. Okay, אז מה הבעיה באופן כללי? אנחנו רוצים לעשות מזעור של חרטה, okay, כשאנחנו משווים את הביצועים שלנו לבקר הליניארי האופטימלי בדיעבד, אנחנו מניחים שהפרמטרים של המערכת שקובעת הטרנזישן, זה A-star ו-B-star הם ידועים, אבל זה כן משהו שאפשר ללמוד, כלומר אפשר לעקוף את זה, והדבר הכי חשוב זה באמת שיש לנו bandit feedback, אנחנו רואים רק את המחיר של הפעולה והמצב שאנחנו נמצאים בהם. אז רק בשביל קצת קונטקסט, זה בעצם משהו שעוד לא פתרו עד היום, מה שכן פתרו זה את המצב שבו יש full feedback, כלומר מקבלים את כל הפונקציה, ופה היה רצף די ארוך של עבודות, שכמה עיקריות זה של קוינטל, אגרוולטל וסימחוביץ', שבשורה התחתונה הדברים העיקריים זה שמראים ש עבור פונקציות מחיר קונבקסיות של היריב, אנחנו יכולים להשיג שורש T חרטה, ואם הם strongly convex, אנחנו יכולים להגיע ללוג T חרטה. Okay? וכל הדברים האלה, אפילו עם הרעש הנוסף הזה של הטרנזישן, גם הוא נבחר אדברסיאלית בעצם. ומה שאנחנו מראים בעבודה שלנו, זה שבמקרה של bandit linear control, כלומר שאנחנו מקבלים רק cost שהוא סקלר, אז אם הפונקציות של היריב הן smooth ו-strongly convex, ורעש מערכת סטוכסטי, אנחנו יכולים עדיין להשיג שורש T חרטה, ואנחנו מספקים גם הרחבות למקרה שהוא weakly convex ושהוא non-smooth, במקרים האלה אנחנו יכולים לתמוך גם ברעש שהוא אדברסיאלי. זה, אבל בשיחה הזאת אני אתמקד בעצם במקרה של השורש T, שהוא הכי מאתגר וגם באיזשהו מקום הכי מעניין, כי אפשר להגיע בו לביצועים הכי חזקים. בסדר, אז רק לסכם את הדברים את ההקדמה בו נגיד, אז האובזרבציה העיקרית בעצם שמאפשרת את כל האירוע הזה, שמגיעה מעבודות קודמות, זה שבבעיה הזאת אפשר בעצם לעשות איזושהי המרה, מה שהבעיה המקורית היא בעצם לפתור איזה סוג של בעיית אופטימיזציה שיש לה state, שיש לה מצב פנימי כל הזמן, ועל ידי פרמטריזציה חכמה של המדיניות שלנו, אנחנו יכולים להפוך את זה לבעיה של אופטימיזציה עם זיכרון חסום. אוקיי? ברגע שהגיעו בעצם לתובנה הזאת, אז אפשר בעצם להשתמש בשיטות קיימות של אופטימיזציה עם זיכרון, שבמקרה של הפול פידבק, שזה מה שעשו בעבודות קודמות, זה בעצם מצב שבו כל עוד הזיכרון חסום, אז באמת מהנבה את על כבר יודעים, שנגיד במצב שהיינו משיגים שורש T חרטה בלי זיכרון, אז גם עם הזיכרון חסום נשיג עדיין פחות או יותר שורש T. לעומת זאת שיש bandit פידבק, אז העבודה הכי טובה שהייתה עד היום היא של הרורה את על, שם הראו שאפילו אם האורך זיכרון הוא 2, כלומר זיכרון של הפונקציות מחיר שלנו, אוקיי, אז במצב סטנדרטי שהיינו מצפים לקבל בו שורש תחרתה, אז עם זיכרון באורך 2 אנחנו נשיג רק T בשני שליש. והשאלה האם בעצם אנחנו חייבים לסבול מהירידה בביצועים, ובאמת התרומה הטכנית העיקרית שלנו זה להראות שבאמת לא חייבים, ואפשר בסיטואציה הזאת כל עוד הזיכרון חסום להגיע למצב שאין דגרדציה בחרתה, והרעיון העיקרי כאן זה להשתמש באיזושהי סכמת עדכון אקראית, אבל נגיע לזה עוד מעט. אז זה ככה ה-highlights.
בגדול, וניכנס טיפה לפרטים. פה יהיה עכשיו שקף קצר קצת עם קצת יותר נוטציות ופרטים טכניים, למי שטיפה יותר מכיר את זה, זה יסדר לו, יבהיר הגדרות, ולמי שלא זה לא מאוד קריטי, ההבנה בהמשך לא תיפגע. אז באמת הסיטואציה שלנו היא שיש לנו יריב שבוחר מראש פונקציות מחיר אדברסיאליות, שכל פונקציה היא אלפא סטרונגלי קונבקס ובטא סמוב, ויש לנו מערכת לינארית של המצב של xt פלוס 1, שהוא נקבע כאמור לינארית מהמצב הקודם והפעולה שאנחנו לוקחים. ואחרתה בעצם מודדת את הביצועים בין המחירים שאנחנו סופגים לבין המחיר שבקרה לינארית הייתה עושה הכי טוב בדיעבד. אם היינו יכולים לבחור את הבקר אחרי שראינו את כל הרעשים והפונקציות של היריב. רק את הפונקציות של היריב. בסדר, אז באמת רק ספציפית, אפשר לבחור רק מתוך הבקרים שהם מה שתכונה שנקרא strongly stable, אני אדלג על זה כאן, זה איזשהו פרט קצת יותר טכני שקשור לעיצוב המערכת. בסדר, אז זה הבעיה שלנו, וכאמור הרעיון הוא לעשות איזושהי פרמטריזציה של המדיניות שלנו שתקל על הבעיה. אז הפרמטריזציה שאנחנו משתמשים בה נקראת disturbance action, policy parameterization, והיא באמת איזושהי פונקציה שהפרמטרים שלה זה M, והיא ממפה באופן לינארי את הרעשים של המערכת, לפעולה הבאה שאנחנו הולכים לבחור. אז בשיטה הזאת אפשר להראות עם קצת אלגברה כואבת, שבאמת אפשר לבנות איזה שהן פונקציות מחיר שהן קירוב לפונקציות המקוריות, ובמקום שיהיה להם את הפעולה, את המצב הפנימי, הן בעצם תלויות רק ב-H בחירות האחרונות של המדיניות שלנו, של הפרמטר מדיניות שלנו M. אז במצב הזה החרטה בעצם חסומה מלמעלה, על ידי החרטה הזאת בביטוי באמצע, שהיא בעצם חרטה של אופטימיזציה של פונקציות עם זיכרון. בסדר, אז כאמור במצב הקלאסי פשוט אפשר לקחת את אותן פונקציות FT, בסדר, שזה פונקציות שבעצם אפשר לחשב אותן אם אנחנו יודעים את כל הפונקציית מחיר CT של היריב, שאנחנו יכולים אחרי שאנחנו רואים אותה, יכולים באמת לדעת אותה במצב המקורי אבל לא בסטינג שלנו, אז אם היינו יודעים אותה היינו בונים את FT ומכניסים את זה לאלגוריתם אופטימיזציה, Online Convex Optimization with Memory, ומשתמשים בפרדיקציות שלו. אבל במקרה שלנו אנחנו רק עם bandit feedback, אז אידיאלית מה שהיינו חושבים לעשות זה באמת לקחת פשוט את הפידבק, את הפונקציות האלה FT ב-H פרמטרים האחרונים ולהכניס את זה לאלגוריתם של bandit optimization with memory ולהשתמש בפרמטרים שלו. בסדר, אבל לדבר הזה יש קצת אתגרים. האתגר הטכני הראשון זה שבעצם את הפונקציה הזאת, כדי לחשב את FT ב-H נקודות האחרונות, אנחנו צריכים גישה לכל פונקציית המחיר, שזה לא משהו שיש לנו, אבל הפידבק שאנחנו מקבלים, הוא יהיה מספיק קרוב לדבר הזה, ולכן אני אתעלם מהאתגר הטכני הזה כאן, ואני אניח שאנחנו באמת יכולים לגשת לערך הזה של FT, שתלוי ב-H בחירות פרמטר האחרונות שלנו. אז בואו נבין רק איך במקרה שוב פעם של הפול פידבק עובד, כדי להבין מה אנחנו בעצם רוצים לעשות במקרה שיש לנו banded feedback עבור optimization. אוקיי, אז במקרה של online convex optimization with memory יש לנו בעצם שחקן שכל פעם בוחר פרמטר MT, ואז היריב מגלה לו פונקציה FT והוא סופג את המחיר FT שתלוי ב-H בחירות האחרונות שלו. אוקיי, והחרטה כאמור נמדדת ביחס לבחירת פרמטר הכי טובה בדיעבד. בסדר, במצב הזה אפשר לראות שבעצם אנחנו אפקטיבית משווים את עצמנו לפונקציה שאין לה ממש זיכרון, כי אנחנו בעצם קובעים את כל הפרמטרים להיות אותו דבר, והפתרון בגדול הוא באמת פשוט לקחת את הפונקציה הזאת FT tilde, שהיא קיבוע של כל הפרמטרים של הפונקציה המקורית FT להיות אותו דבר, ולהכניס אותה לאלגוריתם קלאסי של Online Convex Optimization בלי זיכרון. Okay, לדוגמה, Online Gradient Descent. So, במצב הזה אנחנו נקבל שהחרטה נחסמת מלמעלה על ידי החרטה של אותו אלגוריתם בסיס בלי זיכרון, פלוס תוספת של השינויים בפרדיקציות של האלגוריתם. השינויים האלה הם באמת לא גדולים, ולכן סך הכל אנחנו נקבל שהחרטה היא לא ממש גרועה יותר מאשר במקרה שאין לנו זיכרון. בסדר, אז במקרה שאנחנו עם banded feedback, היינו אולי רוצים לנסות לחכות את הרעיון הזה. אוקיי, אז הכל בדיוק אותו דבר, רק שהפעם השחקן שלנו רואה רק את הערך של הפונקציה, רק את FT, ב-H, שתלוי ב-H בחירות האחרונות של הפרמטר. אוקיי, אז במצב הזה שוב, היינו רוצים אולי לנסות להכניס את הערך הזה לאלגוריתם של banded optimization בלי זיכרון,
נגיד online gradient descent in one point gradient estimate. אבל מה יקרה כאן? בעצם גם הערך שאנחנו מכניסים הוא לא ערך של פונקציית חסרת זיכרון, אוקיי? וגם אנחנו נראה שהאוטפוטים של אלגוריתמים מהסוג הזה משתנים די הרבה. אז האנליזה שהצגתי מקודם בעצם תביא אותנו גם לבעיה שהרגרט עדיין מדרדר. אז נפתור בעיה. הבעיה הראשונית היא באיזשהו מקום האקוטי שדורשת פתרון אלגוריתמי. אוקיי, אז הרעיון הכי אולי נאיבי כדי לפתור אותה זה להגיד, אוקיי, בואו ניקח כל פעם את הבחירת פרמטר הנוכחית שלנו ונשחק אותה H סיבובים ברצף. אוקיי, במצב הזה נקבל ש-FT ב-M נקודות האחרונות זה בעצם אותו, כמו שאלנו מקודם, זה FT בנקודה אחת, אוקיי? זה בעצם ערך של פונקציה חסרת זיכרון, FT טילדה שהראיתי במקרה של Online Optimization with Memory. אוקיי, עכשיו אפשר לנסות להכניס את הערך הזה לאלגוריתם של Bandit Optimization בלי זיכרון ולהשתמש בזה, אבל הבעיה שבמצב הזה שאנחנו רק משתמשים בערך פעם ב-H סיבובים, היריב יכול לנצל את זה, אוקיי, ואנחנו נפסיד במצב הזה, אנחנו לא נצליח להגיע לחרטה טובה. אז הדרך לפתור את זה, זה באמת להשתמש באיזשהו סכמת עדכון סטוכסטית של האלגוריתם בסיס, כלומר בגדול להקפיץ כל פעם מטבע עם הסתברות של 1 חלקי H, ובהסתברות 1 חלקי H להדכן את האלגוריתם בסיס שלנו. זה בעצם יבטיח זה לא בדיוק הפרוצדורה, אבל בגדול היא מבטיחה שהעדכונים יקרו לפחות כל H לכל הפחות במרחק של H סיבובים אחד מהשני, אבל לכל היותר בתוחלת גם פחות או יותר H, מעשית 4H. בסדר, אז אם נפעל בשיטות דומות למקודם, רק אם בכל זאת עם קצת שינוי לחלק הראשון של האנליזה כדי לקבל את התלות ברגרט של האלגוריתם בסיס, אז נקבל ביטוי די דומה, אבל הוא כאמור יהיה תלוי בשינויי פרדיקציה של האלגוריתם. כבר רמזתי שהם די גדולים, אז בואו ננסה להבין למה הם גדולים ואיך אפשר לפתור את הבעיה הזאת. אז מה קורה לדוגמה ב-Online Gradient Descent עם One Point Gradient Estimate? אז מעשית, יש לנו שם באלגוריתם איזשהו underlying prediction. Okay, underlying prediction שהוא למעשה התוחלת מותנית על ההיסטוריה, זה משהו שישתנה לאט, והסיבה לזה שעשית הפרדיקציות של האלגוריתם משתנות הרבה, זה בגלל שהאלגוריתם כל פעם מוסיף רעש כדי לשערך את הגרדיאנט. אז זה בעצם מה שגורם לנו לשינויים המשמעותיים בפרדיקציות. אז התובנה העיקרית שלנו זה שבאמת במקרה שאנחנו מתעסקים עם פונקציות שהן סמוב, אנחנו יכולים לעשות איזשהו שיפור של האנליזה, ולהבין שהחרטה של הבעיה שלנו היא למעשה חסומה מלמעלה, שוב פעם על ידי אותה חרטה של האלגוריתם בסיס, חסר הזיכרון, אבל בנוסף היא תלויה באופן לינארי בשינויים של ה-underlying predictions, של אותם תוחלות מותנות בהיסטוריה, שהם כאמור לא משתנים הרבה, ובנוסף בגורם ריבועי כאן, שהוא בעצם באיזשהו מקום ה-variance של ה-predictions, וכאמור בגלל התלות הריבועית, זה יהיה גורם שהוא לא מאוד גדול, וסך הכל לא יתרום לנו הרבה לרגרט, וסך הכל אם עושים אופטימיזציה לסטפ סייז, מקבלים באמת את התוצאה הרצויה שלנו, שאפשר להגיע לחרטה של שורש T, בבנדיט קונבקס אופטימיזיישן עם זיכרון חסום. אם מרכיבים את הכל ביחד, אז בעצם המטרה שלנו הייתה לחזור לבעיה של בנדיט ליניאר קונטרול, כלומר לפתור את בעת הבקרה שלנו, באמת מקבלים שם אלגוריתם שהוא בדיוק מהצורה הזאת, okay, שהוא פועל עם הפרמטריזציה של המדיניות שהראיתי מקודם, ועושה סוג של online gradient descent עם one point gradient estimate וקצת pre-conditioning, וזה באמת נותן לנו את השורש תחרתה על הבעיה שלנו. זהו, תודה רבה. תודה רבה. אז האירוע באמת הגיע לסופו. שמתי לכם בצ'אט את הלינקים לאיפה שזה יעלה, כמו שאמרתי, וגם את הערוץ שיטיפ שלנו, מוזמנים להצטרף, אנחנו נעלה את הכל. כמו שאמרתי, ב-23 עוד 3 ימים יהיה לנו את החלק השני. אז הצטרפו גם, יש לי ברשימה באתר גם את כל שאר ההרצאות. וזהו, תודה רבה לכולם. תודה רבה למרצים, היה באמת מעניין. ונתראה ב-23, להמשך שלנו. נתראות, תודה רבה לכולם.